שמי אורן חגי, מנכ"ל אינטליג'נט. לפני שנפנה להרצאה של הראל, רציתי לברך אתכם, תודה שבאתם. אנחנו מנסים אחת למספר שבועות, במרצה אחת שישה, שמונה שבועות, לקיים הרצאת ההשערה פה במרכז הדרכה בנושאים טכניים שונים. שווה לעקוב אחרי דף הלינקדאין שלנו, של אינטליג'נט, על מנת לקבל עדכונים להרצאות הבאות. אמנם כבר בתאריך קצת רחוק, עוד שנה, אנחנו מתכוונים לקיים סמינר, RF Design סמינר גדול, באקספו בנייט לאורך, במאי, שנה הבאה, נגלוג הודעות כמובן מראש, של Save the Date, נשמח לראות אתכם. בעצם מדובר באירוע שאנחנו באינטליג'נט UK, כמו שאתם אולי יודעים, אינטליג'נט יש סניף ישראלי וסניף בריטי בלונדון. הסניף הבריטי עורך מדי שנה כנס שנקרא RF Design סמינר בקיימברידג'. שם אנחנו בעצם מעבירים יום שיש בו מספר הרצאות טכניות על ידי אנשי אקדמיה ותעשייה, לצד תערוכה בתחום המיקרוגן, ועוד בקיימברידג' מגיעים בכל שנה סדר גודל של 150-200 מהנדסי מיקרוגן לתעשייה הבריטית. אנחנו צופים שבכנס הישראלי יהיו למעלה מ-1,000 מהנדסי מיקרוגן, אז כמובן שנשלח לכם הזמנה. שווה לעקוב אחרי דף הלינקדאין, כמו שאמרתי, של אינטליג'נט, על מנת להתעדכן באירועים. מלבד זאת, כמובן, אשמח לעבוד איתכם גם לצרכים שוטפים. אתם בוודאי יודעים שאינטליג'נט מציעה שירותים לקהילת הארץ המיקרוגל, מזה כבר 23 שנה, לשלושת הפנים הבאות. הגאווה הגדולה שלנו היא בית הספר לארף המיקרוגל, שאנחנו בעצם מערכים בו מדי שנה כ-1,000 מהנדסים, ברמת מתחילים, עד רמת אדוונסד שנכנסים או שעובדים להתמקצע בתחומים מסוימים בתחומי הארף המיקרוגל, נגזרות מסוימות של תחומי הארף המיקרוגל. יש לנו גם קורסים בינלאומיים שנערכים באנגלית דרך פלטפורמת זום עם משתתפים כל עולם. ההדרכות שלנו מאוד פרקטיות, אנחנו עם כאן מאחורי הקיר, חדר מעבדה, שבו בעצם אחרי שאנחנו לומדים על המשוואה הקונפורמית של הסמית שארט ממתמטיקה ומישור גם על מישור זה, ואנחנו הולכים ומטעמים בכבוד פרקטית בידיים באמצעות צבת. מלבד שירותי הדרכה, אנחנו נציג גם שירותי השכרה ומכירה של צבת. סיגנל, ספקטרום, נטרוקייזר, אנחנו חוטאים גם בצבת דיגיטלי כמו סקופים ולוג'יק. יש פה את אנשי המכירות פה מאחור, גם אמיר עם דן המכירות, אפשר לסיוק אליו במידה ויש צורך, אחרי נהיה רוב הכי קטן עד לנטרוקייזר הכי גדול. ומלבד זאת אנחנו גם מציעים שירותי השכרת מעבדות לחברות בתחומי הארף המיקרוגל. יש לנו כאן במתחם מעבדות 4 חדרים שבעצם ניתן לזכור אותם לתקופה קצרה, לתקופה ארוכה. במידה ואתם רוצים להקים מיזם לתחום הרדיו במיקרוגל, אפשר לקבל מפתח, להשתמש בחדר ישיבות, להשתמש בצבד, להשתמש ברכיבים על מנת להרים פרוטוטייפ בצורה מהירה. אני לקחתי יותר מדי זמן, אני נותן את הבמה לידידי הראל מחברת ויאר שהציג את עצמו ואת המערכת שאתה מעבדת, שבעצם בשתי שיטות מודדת חומרים דיאלקטריים, אז הראל יציג, ובסוף המצגת יש גם, אפשר להגיד, הפתעה קטנה. הראל. שלום לכולם, תודה רבה לאורן ולאינטליג'נט על ההזדמנות להגיע לפה. זה מפתיע לראות שכל כך הרבה אנשים בארץ מתעניינים בדברים האזוטריים האלה של בדיקת חומרים דיאלקטיים בגלים מילימטרים. שמח באמת לראות פה את כולכם. בגדול, כמו כל דבר בצהל, הרצאה תתחלק, הסמינר תתחלק בעצם לשלושה חלקים. החלק הראשון זה קצת חזרה על דברים שאולי אתם זוכרים או לא זוכרים מהלימודים. מקווה שזה יהיה לא יותר מדי מתיש. החלק השני של, אז נצא להפסקה. החלק השני יהיה קצת יותר פרקטי. נציג את שני הסטאפים שהבאנו פה ברמה התיאורטית. ובחלק השלישי נשתדל להרים פה שתי הדגמות. זה בגדול התוכנית להיום. טוב, ככה לחימום הקנה,
ככה כל מה שנאמר פה, אני מבקש שלא לצלם, הכל יהיה מצולם ובמידת האפשר יעלה כמובן לאתר של אינטרליג'נט. טוב, אז לחימום ככה הקנה, אני רוצה להתחיל אתכם באיזושהי חידה. מוזמנים להשתמש בחידה הזאת בקליטת עובדים חדשים, אבל תנו קרדיט. יש לנו קבל לוחות, קבל אוויר. אנחנו את הקבל הזה טוענים למתח של 10 וולט. שלב השני, מסירים את המתח, את המתח החיצוני, ודוחפים בין שני הלוחות חומר דיאלקטרי עם אפסילון R שווה 2. בואו נניח שזה טפלון, חומר ליניארי, רגיל, פשוט. אוקיי? והשאלה שאני מפנה אליכם, מה יהיה המתח בין שני לוחות הקבל אחרי שהכנסנו את החומר הדיאלקטרי? לא כולם בבת אחת? אחרי כמה זמן? כן, מיד. החומר הדיאלקטרי אין לו הפסדים, אין לו התנגדות, הוא מבודד אידיאלי, חומר ליניארי. אוקיי, אז בואו... אותו דבר. אז בואו נעשה איזה הצבעה קטנה, ככה נראה מי בעד ומי נגד. מי חושב שישאר המתח אותו דבר? אוקיי. מי חושב שהמתח ירד? אוקיי. מי חושב שלא יקרה שום דבר? אוקיי, אז בואו נתן לכם רמז. אוקיי, אתם בטח זוכרים שהקיבול, נכון, הוא פונקציה של איזשהו גודל גיאומטרי, שטח הלוחות לחלק למרחק בין הלוחות, כפול אפסילון 0, אפסילון R. אוקיי? אז מפה אנחנו רואים שאם אנחנו מגדילים את הקבוע הדיאלקטרי מ-1 ל-2, מה יקרה לקיבול? הקיבול עולה. נכון? מצד שני, אנחנו יודעים שהמתח, אוקיי, הוא שווה למטען הכולל חלקי הקיבול. אוקיי? נושא הצבעה חוזרת, מישהו רוצה להתחרט? מה יקרה לקיבול במעבר מפה לפה? ברור שהקבל נטען, אבל ברגע שאנחנו שמים לו חומר דיאלקטרי, מה יקרה למטען? הקיבול עולה. הקיבול, אמרנו שהקיבול עולה, כי אפסילון R עולה מ-1 ל-2. אבל מה קורה למטען? המטען נשאר אותו דבר, נכון? כי אין לו לאיפה לזרום. את הסוללה ניתקנו, הלוחות נשארים טעונים, נכון? ואז בעצם מה שקורה הקיבול עולה, המטען נשאר אותו דבר, ולכן בעצם מה שקורה, המתח יורד פי 2. לכן, התשובה שהמתח ירד ל-5 וולט. אבל עכשיו אני רוצה לשאול אתכם עוד משהו. מה יקרה לאנרגיה? אוקיי? שאנחנו טענו את הקבל בהתחלה, הוא נטען נאגרה באיזושהי אנרגיה מסוימת. אוקיי? ששווה לחצי CV בריבוע, נכון? מה יקרה לאנרגיה? אוקיי? האנרגיה תרד. למה היא תרד? כי הקיבול אמנם עלה פי 2, נכון? המתח אבל ירד פי 2, נכון? אבל המתח הוא בריבוע. ולכן בעצם האנרגיה ירדה פי 2. אז אני אשאל אתכם, אוקיי, לאיפה הלכה האנרגיה? בואו נשאל את זה הפוך, בסדר? בואו נתחיל את התהליך רגע הפוך, אוקיי? אבל ברגע שאני הכנסתי פה את החומר, אוקיי? אז מה אתה אומר שהאנרגיה צריכה ללכת לאיפשהו, נכון? יכול ללכת לחום, יכול ללכת לקרינה, יכול ללכת לאיפשהו. לחום. אוקיי. אבל למה שיהיה פה חום? כי אין פה זרם. לא, כך חומר, אז בוא נראה שהחומר הזה הוא דיאלקטריקון אידיאלי, אין לו התנגדות, אין לו מוליכות. אוקיי, בוא נשאל את זה רגע הפוך. בסדר? בוא נגיד שהיינו טוענים את הקבל במצב הזה, אוקיי? ואז מסירים את הדיאלקטריקון, מה היה קורה לאנרגיה? הייתה גדלה פי 2, נכון? אז מה, יצרנו אנרגיה? אוקיי, אז התשובה היא...
שנוצרת פה אנרגיה קינטית. אוקיי? זאת אומרת, ברגע שאנחנו מנסים להכניס את הדיאלקטריקון לתוך הקבל, אוקיי, הוא יימשך פנימה. אוקיי? הוא יקבל תאוצה. או ברגע שאנחנו ננסה לחלץ אותו, בדוגמה השנייה, ברגע שננסה לחלץ את הדיאלקטריקון, החוצה יהיה לנו קשה. נצטרך להשקיע אנרגיה בשביל למשוך אותו מתוך הקבל, ובעצם הפרש האנרגיה הזה, זה מה שהרווחנו, זה מה שהשקענו למערכת. טוב. זה אחרי זה, ברגע שזה, איך נוצר, למה אפסילון 2? כי יש שם מפנים... נכון, אבל האנרגיה לא הלכה לאנרגיה חשמלית. צריך להשקיע בסיבוב של הדיפולים. דיפולים קודם מפוזרים. עכשיו הם הסתדרו, זאת ההשקעה היסודית של האנרגיה. כן, אבל לא הייתה השקעת אנרגיה בין השלב הזה, אוקיי, לשלב הזה, הם כבר הסתדרו פה, אוקיי, בין השלב הזה לשלב הזה, בעצם אין מעבר של מטענים, האנרגיה לא הושקעה פה בתוך החומר הזה, היא פשוט הפכה לאנרגיה קינטית, אוקיי, או בהכנסה, אוקיי, שפשוט הדיאלקטריקון רץ פנימה ומקבל אנרגיה קינטית, חצי MV בריבוע, או הפוך, אם נרצה להוציא אותו, אני צריך להשקיע אנרגיה בשביל להוציא אותו. בסדר? אבל זה סתם היה בשביל ככה להתחמם קצת. בואו נדבר קצת איך קורה באמת הנס הזה, שבו ברגע שאנחנו מכניסים דיאלקטריקון לתוך חומר, הקיבול שלו עולה. אוקיי? אז יש לנו איזשהו חומר כללי, שבו יש נושאי מטען שאינם חופשיים, זאת אומרת, לא מדובר על אלקטרונים חופשיים, אלא אלקטרונים שקשורים לגרעין האטום, מולקולות, כל דבר שהוא. במצב הרגיל של החומר, אותם מטענים, בואו נקרא לצורך העניין דיפולים, אוקיי, מסודרים באיזשהו סדר אקראי כלשהו. ברגע שאנחנו שמים מתח בין האלקטרודות, אוקיי, נוצר שדה חשמלי בין האלקטרודה החיובית לבין האלקטרודה השלילית, ובעצם המתח הזה גורם לאותם דיפולים, לאותם מולקולות, קצת להסתדר בכיוון השדה. אוקיי? ואז בעצם למה זה גורם? אוקיי? זה גורם לזה שהפלטה הזאת, אוקיי? היא בעצם נהיית תאונה קצת יותר שלילית, מה שמאפשר לי יותר מטענים להגיע מכיוון הסוללה. אוקיי? לרגלם הקבל נטען עד למתח מסוים, כי הכמות המטענים פה בסוף מצטופפת, ומטענים חדשים לא יכולים להגיע. אוקיי? אז כל המינוסים האלה קצת מדללים את הפלוסים, כנ"ל בצד השני, אוקיי? וזה ידוע בשם תופעת הפולריזציה. אפשר גם להסתכל על זה בצורה אחרת. אוקיי? בוא ניקח דווקא את הדוגמה שלנו, של החידה. אוקיי? יש לנו פה לוח, טעון במתח חיובי וטעון במתח שלילי, והכנסנו לו עכשיו את הדיאלקטריקון. אוקיי? אז פה רואים ממש צורה, שהם ממש הסתדרו בצורה מאוד יפה, התיישרו. אם אתם זוכרים, המתח בין נתקי הקבל, אוקיי? בהנחה שאין פה סוללה שמאלצת, המתח הזה הוא בעצם אינטגרל על השדה החשמלי מאלקטרודה אחת לאלקטרודה שנייה. אוקיי? מה שקורה, בגלל שהמטענים האלה הסתדרו בכיוון הפוך למטענים על הלוחות, אוקיי? הם בעצם מקטינים את השדה החשמלי. לכן שעושים את האינטגרל מפה עד לפה, אוקיי? אז בעצם המטענים האלה מחלישים את השדה, ולכן בעצם הפוטנציאל בין הפלטה הזאת לפלטה הזאת יורד, אוקיי? ואז בעצם המתח שהוא האינטגרל על השדה יורד, ולכן הקיבול עולה. אז יש שתי דרכים להסתכל בעצם מה עושה קבוע דיאלקטרי. תופעת הפולריזציה היא תופעה שיכולה לקרוא בכמה רמות, אוקיי? ותלוי בגדלים הפיזיקליים של הבעיה, אוקיי? החל מהרמה האלקטרונית של אלקטרונים סביב גרעין האטום, ברמה היונית או האטומית, ברמה המולקולרית וגם ברמת פני השטח. יש די הרבה מכניזמים שגורמים לפולריזציה. כל מכניזם כזה בעצם
הוא אחראי לערכו של המקדם הדיאלקטרי בתדר. אוקיי? פה יש איזשהו גרף נורא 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 סכמטי של חומר כלשהו. אוקיי? זה המקדם הדיאלקטרי ואיזשהו ציר של תדר או לוג התדר. אז רואים בגדול שהקבוע הדיאלקטרי הולך ויורד, אבל הוא יורד במדרגות. אוקיי? כל ירידה כזאת היא נובעת מאיזשהו מנגנון פיזיקלי שמתואר פה. אוקיי? לכן באופן כללי מקדמים דיאלקטרים, או בשם הרשמי, כבר היום לא אומרים מקדמים דיאלקטרים, אומרים פרמיטיביטי. אוקיי? לפי הוויקיפדיה כבר, המונח הזה הוא כבר נהיה פרמיטיבי, לא אומרים יותר דיאלקטרי קונסטנט, אבל אנשים מבוגרים כמוני ככה קצת מתבלבלים. אוקיי? אז המקדם הדיאלקטרי בגדול הולך ויורד עם התדר בגדול, יש לפעמים אפשרות שתהיו כל מיני רזוננסים ודברים כאלה, אבל בגדול הולך ויורד. אוקיי? פה יש איזו טבלה נחמדה שמראה לכל מיני סוגים של חומרים, מה המכניזם הדומיננטי, אוקיי? לא נתעכב על זה יותר מדי. אוקיי. כשהכנתי את ההרצאה הזאת, ככה עניין אותי לדעת מאיפה בעצם הגיע האפסילון, המושג הזה לעולם שלנו. אוקיי? ולכן השקפים הבאים, הכותרת שלהם זה יהיה קיצור תולדות האפסילון. אוקיי? בגדול, מאיפה הדברים הגיעו עד לאיפה שאנחנו מכירים אותם היום. אז בואו נתחיל את בעצם משנת 1785. מר שארל אוגוסטין קולומב בנה את המתקן הנחמד הזה, שזה איזשהו מד כוח. ובעזרת המד כוח הזה הוא בעצם מדד את הקשר בין הכוח שפועל בין מטענים. אם זה מטענים שונה סימן, אז הם כמובן מושכים אחד השני. אם הם בעלי אותו סימן, הם דוחים אחד השני. אז הוא מדד את הקשר בין הכוח לבין המטען והמרחק. אוקיי? עשיתי ככה להבין קצת איך זה עובד. אני בערך מבין, זה מין מוט כזה ש... למטה יש את הכדורים, ואיכשהו זה מתפתל. לא הבנתי יותר מדי, אבל מה שכן בעצם הוא גילה את כמובן את הקשר, אותו כוח הוא פונקציה של מכפלת המטענים, חלקי המרחק בריבוע, נכון? קצת מזכיר כבידה, אוקיי? אבל יש פה איזשהו מקדם, אוקיי? הוא עוד לא ידע את זה, אבל המקדם שלו בעצם זה 1 חלקי 4 פאי, אפסילון 0. אוקיי? אז האפסילון 0 שאנחנו מכירים, 8.85, 10 במינוס 12, בעצם התחיל את דרכו במעלה האלקטרומגנטיקה בשנת 1785. 50 שנה אחרי זה הגיע הבחור הזה, מר קארל פרידריך גאוס. אגב, מי שככה קצת מתעניין, הבחור היה גאון בהמון תחומים, בטח מכירים אותו גם ממתמטיקה ועוד דברים, שווה לקחת חצי שעה לקרוא עליו קצת בוויקיפדיה. בעצם מה שגאוס עשה, הוא בעצם המשיך את העבודה בנושא של האלקטרוסטטיקה, ומצא את הקשר בין שדה חשמלי, אוקיי, לבין המטען. אוקיי? פה יש את הצורה האינטגרלית, הצורה הדיפרנציאלית, אני חושב שרובנו מכירים את זה מתוך חוק גאוס, אוקיי? השטף של השדה החשמלי על פני איזשהו משטח סגור, שווה לכמות המטענים שנמצאת בתוך המשטח הזה, אוקיי? חלקי אפסילון 0. אוקיי? פה זה ממש, זאת אומרת, האפסילון 0 מופיע בכבודו ובעצמו as is. מה שמסתבר שאפשר בצורה מתמטית אנליטית להגיע מחוק גאוס לחוק קולון וגם בחזרה. יש הוכחה נחמדה מי שזה מעניין אותו. אוקיי? זאת בעצם הייתה התחנה השנייה בדרכו של האפסילון שלנו. התחנה השלישית, ובעיני אני חושב התחנה החשובה וה... המשמעותית ביותר עבורנו, כאלשי אלקטרומגנטיקה, שבייחוד מתעניינים, נניח, בתכונות של חומרים, בתדרים של ג'יגות ומעלה, פחות בתדרים מאוד מאוד נמוכים, אוקיי?
זה התחנה של מר מקסוול, ג'יימס קלרק המפורסם, שהוא לקח את הניסויים שעשה אמפר. אוקיי? אמפר עשה ניסוי דומה למה שעשה קולון. הוא לקח שני חוטים, הזרים בהם זרם, ומדד את את הכוח ששני החוטים האלה מושכים אחד את השני או דוחים אחד את השני, בגלל השדות המגנטיים. אוקיי? כל כמובן היה אז, בתקופה הזאת היה אז ב-DC. אוקיי? אז בעצם מה שמקסוול עשה ב-1861, הוא לקח את את החוק הזה של אמפר, ועשה לאמפר מה שגאוס עשה לקולון. אוקיי? הוא הרחיב אותו. אוקיי? והאיבר הזה, אוקיי? במשוואה הזאת, זה האיבר של שנת 1861, אוקיי? שהוא בעצם קושר את האינטגרל על השדה המגנטי לזרם. אוקיי? יש לנו פה חוט, נושא זרם, יוצר שדה מגנטי, כמובן, מעגלי. בשנת 1865, שזה באותה שנה שבה מקסוול פרסם את המשוואות שלו, הוא בעצם הוסיף את האיבר הזה. אוקיי? והאיבר הזה, הוא קרא לו זרמי העתקה, או displacement current. אוקיי? הוא רלוונטי כמובן רק לשדות חליפיים. אוקיי? ב-DC אין לו שום משמעות. אוקיי? והוא בעצם קושר את השינוי בשדה החשמלי כתלות בזמן, אוקיי? גם לשדה המגנטי. ופה, ממש בצורה מפורשת, נכנס מיו אפס, אפסילון אפס, זה כמובן לריק. אז זאת הצורה האינטגרלית, וזאת הצורה הדיפרנציאלית. מישהו עוד ככה זוכר מה קרה בעולם בין 1861-1865? אוקיי. בעצם כל מה שדיברנו עד עכשיו, חוק גאוס, חוק אמפר מקסוול, כולם נכנסו לתוך המשוואות. אנחנו כמובן לא נעבור על המשוואות. אוקיי? רק מה שחשוב לראות, שנגיד המשוואות, משוואות מקסוול בוואקום, כוללות פה את האיבר הזה של מיו אפס אפסילון אפס. אוקיי? משוואות מקסוול בחומר, אוקיי? כוללות שדות שהם, הוא קרא להם בתור D ו-H, אוקיי? אתם רואים שהשדות בוואקום הם לפי E ו-B, אוקיי? ושתי המשוואות הראשונות, ברגע שיש חומר, הוא כבר כתב אותם ב-D ו-H, ש-D זה השדה החשמלי הכללי, שהוא כולל את השדה החיצוני המעורר, פלוס אותו שדה פולריזציה. זו בדיוק אותה פולריזציה שדיברנו עליה בהתחלה. ואותו דבר לשדה המגנטי, אוקיי? ובעצם האפסילון R, האפסילון האמיתי של החומר, נכנס בעצם פה. אוקיי? אז זהו. זה בעצם הדרך שבה האפסילון הגיע לחיינו. ברגע שלוקחים את שתי משוואות מקסוול הוקטוריות, אוקיי, מציבים אותם אחת בתוך השנייה, מקבלים משוואת גלים. משוואת הגלים הזאת, נגיד עבור H, היא שוב כוללת בתוכה את המיו ואפסילון C. אפסילון C, המשמעות שלו זה קומפלקסי, אוקיי, שאפסילון יכול להיות גם ממשי, גם מדומה, לא רק אפסילון 0, זאת אומרת, זאת משוואת גלים כללית בתוך החומר. אוקיי, משוואת הגלים הזאת יש לה פתרון פשוט, אוקיי? שהפתרון הוא כולל איזושהי תלות בזמן, סינוסוידלית, היא ב-J אומגה T. נכון, בהחלט, אוקיי? בדרך כלל בתחומים שלנו של אלקטרומגנטיקה, בדרך כלל המיו זה מיו אפס, אנחנו לא כל כך מתעסקים עם חומרים מתכתיים, בפריטים שהם לא מוליכים, לא מעבירים בהם כל כך אנרגיה אלקטרומגנטית, אז אני אומר, בפרקטיקה, בדרך כלל מיו זה, בתחומים שלנו זה מיו אפס, אבל ההערה בהחלט נכונה. אוקיי? אז יש לנו איבר סינוסוידלי, פלוס שתלוי בזמן, ועוד איבר בעצם שתלוי במרחק, תלוי במרחב. אוקיי? האיבר הזה שתלוי במרחב
הוא E במינוס גמא R, שגמא הוא אותו מקדם התפשטות, propagation constant, שאנחנו מכירים, שהוא בעצם שווה ל-J אומגה, שורש מיו, אפסילון קומפלקסי. אוקיי? אז בעצם פה רואים את החשיבות של האפסילון על מקדם ההתפשטות של גל, גל במרחב. אוקיי? המקרה הפרטי שבו החומר הוא חסר הפסדים לחלוטין, אוקיי? אז המהירות הפאזה, המהירות של הגל בתוך החומר, הולכת בדיוק לפי הנוסחה הזאת, שורש מיו אפס, מיו אר, אפסילון אפס, אפסילון אר. אני פה מדגיש במיוחד את אפסילון אר, כי זה בעצם מה שמשתנה בין חומרים, נכון? אמרנו שמיו אר הוא אחד, מיו אפס הוא קבוע, אפסילון אפס הוא קבוע, אז זה למשל מה שקובע, שהמהירות הגל בתוך חומרים בעלי אפסילונים שונים, ילכו לפי 1 חלקי שורש מיו אר. אוקיי, פה יש איזשהי גרף שמראה איך נראה הגל באיזשהו סנאפשוט מסוים בזמן, בנקודת זמן מסוימת, כתלות במרחק. אוקיי, הגל הזה הוא גל שהוא דועך, האמפליטודה שלו דועכת בגלל אותו מקדם אלפא, אוקיי, שהוא החלק הממשי של מקדם ההתפשטות, ויש לו גם סינוס במרחב שנובע מבטא, שזה החלק הדמיוני של מקדם ההתפשטות. אוקיי? רואים את זה יפה במשוואה הזאת. אוקיי? אוקיי. בחלק מהטקסטבוקים, לא בכולם, נוהגים להגדיר את האפסילון, את הפרמיטיביטי הקומפלקסי, בצורה הזאת. אומרים שיש לו איזשהו חלק ממשי, מינוס J, סיגמה חלקי אומגה. עכשיו, השאלה היא מה זה הסיגמה הזאת. ופה שוב, פעם יש לי איזושהי חידה אליכם. אוקיי? לוקחים כוס מים, מזוקקים, מבודדים, זירו קונדקטיביטי, מכניסים אותם לתוך המיקרוגל, סוגרים את הדלת, מפעילים את המיקרוגל. שאלה היא, מה יקרה למים? מי חושב שלא יקרה שום דבר למים? מי חושב שהמים לא יקרה? מי חושב שהמים יתקררו? מי חושב שהמים יתחממו? יפה. כמובן שאתם צודקים, אבל אז נשאלת השאלה, אוקיי, אבל DC קונדקטיביטי, איך זה מסתדר עם עם ההגדרה הזאת, אוקיי? אז בואו נדבר רגע, נעזור רגע את המתמטיקה, נדבר רגע קצת על הפיזיקה ועל המכניזמים. יש בעצם שני מכניזמים שגורמים להפסדים בתוך חומר דיאלקטרי, אוקיי? שגורמים לאותו אלפא. מכניזם אחד זה המכניזם שקשור באמת במוליכות החשמלית של החומר. לקחנו חומר, מודדים אותו עם פלוק, רואים 13 אום, 15 אום, מחשבים את ה-DC conductivity שלו, אוקיי? זה שמה. לרוב, רוב החומרים שאנחנו עובדים איתם ב-RF, באנטנות, בגלים מילימטרים וזה, זה חומרים שהם באמת מבודדים. ופה נכנס לידי ביטוי המכניזם השני של ההפסדים, והמכניזם הזה הוא בעצם נובע מזה שאנחנו עובדים כמובן בתדרים גבוהים, זוכרים את הפולריזציה, זוכרים את אותם מטענים, דיפולים, מומנטים. ברגע שמתחילים לשגע אותם עם שדה חשמלי שמשתנה בזמן, אוקיי? תוך כדי הסיבוב הזה, הם מתחילים להתחכך ככה עם השכנים שלהם, הם לא מצליחים בדיוק לעקוב, ובעצם המנגנון הזה, הוא יוצר אובדן אנרגיה נוסף. כשאנחנו מודדים חומר, שהוא לא ידוע, אוקיי? אין לנו שום דרך להבדיל האם ההפסדים נובעים מהמוליכות של החומר או מאותם מנגנונים שנובעים מהסיבוב של הדיפולים. שום דרך, אוקיי? ולכן בעצם, אם אתם רואים ניסוח כזה, אז צריכים לזכור שהסיגמה הזה זה לא הסיגמה DC, אלא בעצם הסיגמה הזה יש לו בעצם שני מרכיבים,
סיגמה, באמת DC, פלוס איזשהו, תקרא לזה סיגמה AC. אוקיי? יש ספרים אחרים, אוקיי? מי שמכיר את, את קולין, אוקיי? ששם הם, הם מפרידים. אוקיי? שמים את האיבר הזה, ששם באמת המשמעות פה של סיגמה זה סיגמה DC, ואומרים שאפסילון תגיים, זה הסימון שלהם לאותו מרכיב שנובע מהדיפולים. אבל שוב, כשאנחנו מודדים חומר, לרוב אנחנו לא מודדים ישיר, אנחנו מודדים את האפסילון, ולרוב אנחנו מודדים את טנגס דלטה, אוקיי? שזה היחס בין החלק המדומה לחלק הממשי. אוקיי? אז לכן גם השיוך של אפסילון תגיים לאותו מכניזם גם יש לי בעיה איתו. לכן צריך תמיד להיזהר ולהבין טוב טוב במה מדובר. אוקיי? לרוב האיבר הזה בתדרים שלנו הוא זניח, זאת אומרת הוא מחולק פה באומגה. אז גם אם יש פה איזשהו חומר שהוא לא בדיוק מבודד, אבל הוא גם לא איזה מוליך מי יודע מה, הוא מחולק פה באומגה, ולכן האיבר הזה לרוב הוא מתבטל, ומה שבעצם נשאר זה האפסילון תגיים. Okay. דרך אגב, זה סתם את, תמונה שנוצרה על ידי מערכת AI. אמרתי לה, תצייר לי כוס מים בתוך מיקרוגל. זה מה שהוא צייר לי. אוקיי, פה יש איזשהו סיכום. מה שחשוב לי רק שתבינו מהסיכום הזה, שבמקרה הכללי של חומר כלשהו, אוקיי? גם אלפא, מקדם הניחות, וגם בטא, שניהם ביחד תלויים גם באפסילון תגיים וגם באפסילון תג, זאת אומרת, גם בממשי, גם במרוכב, וכמובן יש מקרים פרטיים, חומר חסר מפסדים, כמובן אין לו הפסדים, חומר עם הפסדים נמוכים, אז האלפא, שוב, זה אותו סיגמה מפורסם, אוקיי, שאנחנו צריכים להיזהר ולהבין בדיוק מאיפה הוא נובע. מה עוד אפשר להגיד פה? סתם מקרה מעניין. קונדקטור, אוקיי? בדרך כלל אנחנו פחות משתדלים להעביר אנרגיה אלקטרומגנטית דרך מוליכים, אבל נניח נורא נרצה לעשות את זה, אז מה שמעניין שבמקרה של מוליך, אוקיי, אז המקדם ההתפשטות הוא בכלל לא תלוי באפסילון טאג, באפסילון, אוקיי, הוא תלוי הוא תלוי במוליכות. אוקיי, אתם רואים פה הוא תלוי באפסילון, פה הוא כבר לא תלוי. אבל זה באמת מקרה די איזוטרי. זה מעניין אותנו בכיוון ההפוך של הסיכוך. נכון, של הסקין דפט, כל הדברים האלה. אוקיי. אני חושב שזה השקף הכי טריוויאלי במצגת הזאת. אני שמתי פה מספר גורמים שאני חושב שהם, או מספר אפליקציות שבהם, לפחות מהניסיון שלי, הן מחייבות ידיעת המקדם הדיאלקטרי, וזה בעצם הסיבה שאני מניח שרובנו התכנסנו פה. אוקיי, למה באמת חשוב לנו לדעת את הערכו של המקדם הדיאלקטרי, סליחה, פרמיטיביטי, גם את הערך הממשי שלו, גם את הערך המדומה שלו. המקרה הראשון זה תכנון רדומים, אוקיי? יש פה דוגמה של רדום של מטוס, נכון? בדרך כלל אנחנו שאנחנו עושים רדומים, כיסויים לאנטנות, אנחנו מנסים שההפסדים יהיו כמה שיותר נמוכים, יש חשיבות מאוד גדולה לתכנון של האובי של הרדום. אם אנחנו רוצים שהקרינה תעבור בצורה מיטבית, אז בדרך כלל האובי של הרדום צריך להיות כפולה של חצי אורך גל, כדי שהוא לא יעשה רפלקשן. אז כל מי שמתכנן רדומים, הדבר הראשון שהוא צריך לפני שהוא בכלל מגיע לתכנון של רדום, זה לדעת מה התכונות, אפסילון וטנגס דלטה. קווי תמסורת. קווי תמסורת יש לנו ב-PCB'ים, קווי תמסורת יש לנו בגלבויים, גלבויים דיאלקטריים. כל מה שאנחנו עושים על ה-PCB, כמובן, אם זה חישובי אימפדנסים, אורחים חשמליים, פילטרים, אנטנות, האנטנות זה הבא, אוקיי, כל מה שקשור בעולם ה-PCB,
אני יודע שאנחנו אצלנו, אנחנו עובדים בחומרים של, בתדרים גבוהים, שלאו דווקא היצרן נותן דפי נתונים עבורם. אז אנחנו התחלנו כל חומר חדש שאנחנו רוצים לאמץ אותו. אוקיי, לוקחים אלינו, שמים אותו בסטאפים, בודקים את האפסילון שלו בסטאפ אחד, בסטאפ שני, מוודאים לדעת, מוודאים בדיוק מה מקדם הדיאלקטרי, אפשר גם לעשות מעקב לאורך הזמן, במידה וזה חשוב. וגילינו הרבה פעמים הפרשים מאוד עולים בין מה שהיצרן אומר לבין מה שאנחנו מודדים. אנטנות, אוקיי? אנטנות מודפסות, כמו אנטנות פאץ', כמובן, יש חשיבות גדולה למקדם הדיאלקטרי, נכון? אורך האנטנה צריך להיות רבע למדה, חצי למדה בחומר, אז יש חשיבות לדעת את זה. אנטנת שופר, תכנון השופר עדשה, תכנון העדשה הוא כמובן פונקציה של המקדם הדיאלקטרי, ההפסדים שיהיו לעדשה, הם פונקציה של ההפסדים, של הטנגס דלטה. כל מיני propagation channels, אוקיי? בייחוד בטווחים מאוד עולים. מעניין לדעת, בייחוד אולי פחות האפסילון, אבל את האפסילון את הגיים, את הניחות, אוקיי? במצב של גשם, לא גשם, לחות, דברים שהם מעניינים. מתקנים רפואיים, מתקנים שעושים רדיותרפי או גילוי סרטן, בין אם זה מכשירים שעובדים עם RF, או בין אם זה מכשירים שעובדים ישר על הרקמות, יש הרבה מאוד מכשירים גם ברדיותרפי וגם קנסר דטקשן, שהם משתמשים במקדמים הדיאלקטריים של הרקמות. אוקיי? למשל, משאירים לגילוי סרטן שד. הקבוע דיאלקטרי של רקמת שד שומנית, בריאה, הוא שונה מרקמה סרטנית. אז יש מאמץ גדול בעולם, גם אצלנו בוויאר, לפתח מכשירים, שבעצם משתמשים בתכונה הזאת, ולכן מדידת תכונות של רקמות, והשיוך שלהם לפתולוגיות, יש סרטן, אין סרטן, עוד רקמה בריאה, רקמה סרטנית, רקמה שומנית, זה דבר שהוא הכרחי. בטח. זה, אתה מתכוון ציוד MRI או שזה משהו... אוקיי, ב-MRI לרוב אין צורך לדעת את המקדמים הדיאלקטריים של הגוף. אוקיי? אני מדבר יותר על רדיותרפי. רדיותרפי איזה שהם משדרים חזקים, שממקמים אותם ליד הגוף. המטרה שלהם זה לחמם רקמות לרוב סרטניות, לחמם את הסרטן, בדיוק, להרוג את הסרטן, להביא את הרקמה לטמפרטורה מעל 50 מעלות, ואז החלבונים, נהנה, והרקמה. אתה מזהה את התאים האלה, גם צריך איזשהו מכשיר באיזושהי סריקה. נכון, אז בוא נניח שכבר יש, נניח... יש כבר, בן אדם, הפציינט עשה MRI, הוא עשה CT, ויודעים שבמקום כזה וכזה בגוף, יש לו איזשהו גוש סרטני. עכשיו רוצים לטפל בזה, לא בשיטה ניתוחית, אז צריכים למקם מבחוץ, אוקיי? מערך של אנטנות, ולגרום להם לחדור את הגוף, ולהתמקד בדיוק ברקמה הסרטנית. כל המעבר מהמכשיר לתוך הגוף, יש שם התווך. יש שם אור, יש שם אולי עצם, יש נוזלים, אוקיי? כל הסביבה הזאת, כל ה-propagation path מהאנטנה עד לזה, צריך לדעת אותה, צריך לתכנן אותה, אוקיי? אם עוד נגיד, יש כמה אנטנות ורוצים למקד את כל האנטנות לאיזושהי נקודה אחת, אוקיי? אבל גוף האדם הוא לא הומוגני, נכון? יכול להיות שמהאנטנה הזאת פה הוא עובר דרך רקמה שומנית, ופה הוא עובר דרך שני שרירים ועצם. צריך לדעת את זה, כדי שיהיה אפשר לעשות את הפייס דרי הזה, בשביל באמת לכוון את כל המשדרים, את הפאזה של כל המשדרים, כדי שיגיעו לגוף. לכן ידיעת הקשר, למשל, בין תמונת MRI, אוקיי? התמונת MRI זה תמונה שהיא לקוחה
מהרכב הכימי של החומר, לא מהאפסילון. אז נגיד לקחת תמונת MRI ולצבוע אותה בצבעים של מקדמים דיאלקטריים, ממשיים ומרוכבים, זה דבר סופר, סופר חשוב. Radiation safety, אוקיי, בבדיקות SAR של, של טלפונים, גם נושא של דיאת הרקמות, כמה נספג בתוך, בתוך הגולגולת, יש כמובן מודלים, בונים איזשהו מודל של, של הראש, למודל הזה נותנים תכונות של, של חומרים, של האפסילון, טנגס דלטה, של הגולגולת, של גלגל העין, כל הצד האפסילון ביולוגי של המודל הזה הוא סופר חשוב, בשביל שיהיה אפשר באמת לקבוע תקנים, שמצד אחד יגרמו לטלפון לעבוד ולהגיע לבייס סטיישן, מצד שני, שלא יגרמו, לא יגרמו נזקים, לא יחממו את הרקמות הרכות, את, את העיניים, איברים אחרים, אז דבר מאוד חשוב. הדבר האחרון שאני, לפחות אני מצאתי, ואני בטוח שיש פה עוד שימושים נוספים, זה, זה RCS. RCS זה Radio Cross Section, זה החתימת מקם של, של מטרות. אוקיי, תחשבו לדוגמה, ה-F-35, רוצים לבנות מקם שיזהה אותו. אוקיי? אז בואו נגיד שאת הצורה שלו פחות או יותר יודעים, מתמונות, ממרגלים כאלה ואחרים, ועכשיו צריך לדעת, תכלס, מה החומר, אוקיי? איזה חומר מדובר, נכון? אז ידיעת המקדמים הדיאלקטריים לצורך חישובי RCS, בייחוד מגופים פלסטיים, לא מגופים מתכתיים, אפליקציה חשובה. ואני בטוח שיש עוד שאני לא דיברתי עליהם. אוקיי, זה קצת נגענו בנושא של, של הפולריזציה, אבל חשוב שנקדיש לזה עוד, לפחות עוד שקף אחד. וזה נושא הדיספרסיה. כן. שאלה. בדרך כלל יש מודלים, זאת אומרת שבודקים מקם ADAS, לרוב חתולים פחות מעניין, סליחה לכל אוהבי החתולים, גם כלבים לרוב זה פחות מעניין, לרוב יותר מדובר על מכוניות או בני אדם. אוקיי? אז לרוב יש בובות, אוקיי? סטנדרטיות כאלה, שבאמת בונים אותם, כמה שאפשר שיהיה להם שטח חתך מקם, הנה, בדיוק מתחבר לי לנושא הזה, אוקיי? בונים את הבובות האלה עד כמה שאפשר שההחזר מהגוף שלהם יהיה דומה להחזר מהאור, מאור אדם, שים אותם איזשהו חומר מסוים, משתמשים בבובות, אוקיי? אבל ברור להניח שמי שעושה נגיד תכנון של מערכת, אוקיי? זה שעכשיו לפניו עומד בן אדם, שהאפסילון של האור בתדר של האוטומוטיב, נגיד 77 ג'יגה, לא זוכר כמה זה יוצא, נדמה לי אפסילון 6 או 7, זה חשוב לדעת שזה האפסילון ושזה לא מתכת, אוקיי? הפרש דרך אגב הוא לא מאוד גדול, זה כמה דיבים בודדים, אבל זה בהחלט כן חשוב, אוקיי? כל נושא של של מטווחים. אתה רוצה לעשות, שנייה, אתה רוצה לעשות איזשהו, יש לך איזשהו מקם, אתה רוצה לעשות איזשהו סטאפ. אוקיי? אז אפשר לשים גופים מתחתיים שמחזירים נורא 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 חזק, אבל לפעמים אתה רוצה לעשות דווקא מטווח ככה בשדה קרוב, ואתה לא רוצה לשים איזשהו משהו מתחתי, אתה יכול לשקול לשים חומר פלסטי, לכן חשוב לדעת מה התכונות הדיאלקטריות שלו. כן, אתה עוד שאלה. אוקיי. אוקיי. א', מצבם לא טוב הסטארט-אפים האלה, זה מה שאני יודע. כן, בהחלט. בהחלט. דיאלקטריק קונסטנט של הגלידה? אני לא חושב שהם מודדים. לא, שהם
הם משתדלים, לדעתי הם עושים את זה בדרכים אחרות, אוקיי? או עשו לפחות בדרכים אחרות, על ידי machine learning ודברים כאלה, על ידי אולי מודלים ב-HFSS או ב-CST, אוקיי? אני לא חושב שממש התנור שהם בנו הוא כלל בתוכו איזושהי מערכת של מדידה. אני חושב שלא, אבל כשאתה בונה מודל כזה, אוקיי, עבור מודל ממוחשב, אז בהחלט כן, חשוב לדעת מה האפסילון של הגלידה, מה האפסילון של העוף, איך האפסילון משתנה כתלות בחימום, נכון? ככל שאחוז המים יורד, אז גם האפסילון יורד, האפסילון תגיים יורד. אוקיי, בוא נחזור רגע לדיספרסיה. מה זה דיספרסיה? דיספרסיה זה שם מפוצץ לזה שהקבוע... סליחה, שהפרמיטיביטי משתנה בתדר. אוקיי, אז יש פה איזושהי דוגמה שכבר ראינו מקודם, אוקיי? והרבה פעמים אתם תראו שהמקדם הממשי והמקדם המדומה, אוקיי, יש ביניהם איזשהו קשר. לרוב האפסילון R טאג הולך ויורד עם התדר, לרוב האפסילון R טגיים או טנגנס דלטה, אוקיי, שזה פשוט היחס ביניהם, בדרך כלל הולך ועולה עם התדר, לרוב, אבל יש ביניהם איזושהי צורה. אוקיי, ומה שמסתבר, לפחות לי זה היה ככה משהו די חדש, שזה איזשהו, משהו מאוד אוניברסלי. אוקיי, יש חוק שנקרא קריימרס קרוניג. אוקיי, קריימרס קרוניג זה בעצם קשר מתמטי שמקשר את ה... מקשר פונקציה קומפלקסית, נכון? אפסילון R זה פונקציה קומפלקסית, אפסילון R פלוס J, אפסילון תגיים. הוא מקשר את החלק הממשי לחלק הדמיוני. הוא אומר, יש ביניהם קשר, זה לא סתם שתי פונקציות שלא קשורות אחת לשנייה, אבל הקשר הזה הוא נכון למערכות פיזיקליות, סיבתיות, אוקיי? וזה משהו כללי לחלוטין. וזה בעצם הסיבה למה הדברים האלה הם קשורים אחד לשני. אוקיי? זה אומר עוד דבר מעניין שהוא יכול להיות שאפילו הוא גם נכון, שאם אנחנו מודדים בצורה מאוד מדויקת אחד מהם, אז לפחות תיאורטית מתמטית אפשר לחלץ את השני. בדיוק, צריך לדעת את התדרים וצריך את הדיוק, אני לא חושב שמישהו עושה את זה. תדרים מ-0 עד 10, זה בלתי אפשרי. נכון, אוקיי, נכון, אבל בוא נגיד לפחות אולי בתחום מסוים, אני לא חושב שמישהו עושה את זה, אבל זה מעניין, אוקיי, שזה משהו שהוא כללי לחלוטין, אחר כך הוא לא מגיע בכלל מאלקטרומגנטיקה, זה משהו שהוא כללי לפונקציות שמתארות כל מערכת פיזיקלית שהיא מכנית, אלקטרונית, כימית, whatever, אבל זה משהו שהוא מעניין. אוקיי, בואו ניכנס קצת לתכלס. אז הבנו למה מקדם דיאלקטרי זה דבר שחשוב לדעת אותו. עכשיו השאלה, אוקיי, איך עושים את זה? אתם יכולים לראות פה מספר שיטות מקובלות בתעשייה, זה בטח לא כל השיטות, אבל זה השיטות המקובלות, לפחות זה השיטות ש... החברות כמו קיסייט ודומיהם מספקות קיטים או אמצעים לבדוק את המקדמים הדיאלקטריים, וככה שווה שנעבור עליהם, אבל נוטה שנעבור עליהם יותר בראש של גלים מילימטרים, אוקיי? כי בסופו של דבר המטרה של ההרצאה הזאת זה בראייה של גלים מילימטרים, להבין מה טוב לנו ומה פחות. השיטה הראשונה נקראת קואקסיאל פרוב. אוקיי? מה זה קואקסיאל פרוב? זה נורא פשוט, זה שהוא כבל קואקסיאלי שחותכים אותו בקצה, מקבלים מין קואקס כזה נתק, ואת הקואקס הזה מצמידים לאיזשהו חומר, ועל ידי מדידת מקדם ההחזרה בלבד, אפשר לחלץ את המקדם הדיאלקטרי. הפרוב הזה הוא לרוב מאוד רחב סרט, אבל הוא בייחוד מתאים לנוזלים ולתדרים נמוכים.
פחות לגלים מילימטרים. כי בגלים מילימטרים צריך כבר שהקואקס יהיה ממש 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 קטן, וצריך הצמדה מאוד טובה, אז חריצי אוויר קטנטנים יכולים לשבש לגמרי את המדידה, אז בוא נגיד, לפחות קיסייט, אני יודע, מצעירים על הפרוב הכי עדין שלהם, נדמתי עד 20 ג'יגה, בפרקטיקה זה משהו כמו 10 ג'יגה, הוא מודד טוב אפסילון ארטג, את האפסילון הממשי, לגבי טנגס דלטה, הדיוק הרבה יותר בעייתי. חומרים עם הפסדים נמוכים, בכלל הדיוק שלו על הפנים. אוקיי, אבל מי שיש לו נוזלים, מתעסק בנוזלים, בתדרים נמוכים, אחלה של דבר, פחות לגלים מילימטרי. השיטה השנייה, שיטת טרנסמישן ליין. אוקיי? בשיטת הטרנסמישן לוקחים איזשהו קו תמסורת כלשהו, זה יכול להיות גל בו מלבני, יכול להיות גל בו עגול, יכול להיות קואקס, איזשהו מבנה סגור, מסוכח, יפה. ודוחפים בתוכו איזושהי דגימה, ובעצם מודדים את מקדם המעבר מצד אחד לצד שני, S1-2, אפשר גם למדוד את S1-1, בלי הדגימה ועם הדגימה. אפשר לעשות את זה עם, עם, עם גלבו, ואז כמובן זה עובד טוב בתחום של ההגדרה של הגלבו. אפשר לעשות את זה עם קואקס, ואז הרבה יותר רחב סרט. השימוש בגלים מילימטרים של השיטה הזאת, דעתי היא לא קיימת, כי בתדרים האלה כבר הגלבויים כל כך קטנים, וכל כך קשה לייצר דגימות שיכנסו פיקס לתוך הגלבו. גם פה במצב הזה חריצי אוויר, דברים כאלה, מאוד מאוד קשה, כל המכניקה פה מאוד מאוד קשה. אוקיי, צריך גם אחרי זה להוציא את הדגימה משם. מהניסיון שלי, השיטות האלה, עד סדר גודל של 20 ג'יגה גג, אולי טיפ טיפה מעבר, אבל זהו. אבל יש לה גם יתרונות, היא כמובן רחבת סרט, אפשר למדוד בחומרים עם הפסדים גבוהים, חומרים עם הפסדים יחסית נמוכים. הלאה. לגמרי. חשוב לדעת אותה, כמובן. כשמכניסים פה את הדגימה, זה כמובן צריכה להתאים לגלבו, אבל בעצם האורך שלה, הוא קובע מה יהיה הפרופגיישן דיליי, מה יהיה הפאזה. כשאתה בא לסטאפ הזה, אתה מכניס לו את האורך של הדגימה. חובה. אוקיי? מה שדרך אגב, פה לא קיים. אוקיי? פה פשוט מצמידים, והדגימה צריכה להיות עבה מספיק. יותר מקובל על קצר לשים. כן, אפשר לשים פה קצר בקצה, או לעשות S1-2, או יש כל מיני וריאציות. הגענו לשיטה השלישית, שנקראת שיטת ה-free space, שלא במקרה היא גם נמצאת פה אצלנו, ואנחנו נדגים אותה. אוקיי? בשיטה הזאת היא, בעצם, היא קצת מזכירה את שיטת הגלבו, רק בעצם בלי הגלבו. יש לנו משדר בצד אחד, מקלט בצד שני, לרוב זה שופר, עם או בלי עדשה, אוקיי? ופשוט משדרים מצד אחד לצד שני, כאשר באמצע פעם שמים את הדגימה, פעם לא שמים את הדגימה. אוקיי? בצורה הזאת פשוט מודדים את המקדם המעבר, בדרך כלל אפשר גם למדוד רפלקשן, למרות שזה הרבה יותר קשה בגלים מילימטר, לרוב מודדים רק את המעבר. כמובן גם פה נדרש המידע לעובי הדגימה, וככה אפשר לחלץ. אוקיי? יש לנו די הרבה שקפים על השיטה הזאת, אז בואו לא נתעכב עליה פה. השיטה הרביעית, השיטה של רזונטורים. בציור הזה רואים רזונטור שהוא סגור, אבל בעצם שיטת הרזונטור, הקוויטי, נחלקת לרזונטורים פתוחים או חצי פתוחים ורזונטורים סגורים. בשיטה הזאת, שוב, מכניסים דגימה לתוך הרזונטור,
ומודדים בעצם את השינוי בתדר התעודה של הרזונטור. היתרונות של השיטה שהיא לרוב היא מדויקת, אם יש לרזונטור Q מספיק גדול, אז הפיקים הם די צרים, אז יש רזולוציה טובה, יש דיוק טוב. הרזונטורים הסגורים הם טובים עד לתדרים, שוב, סדר גודל של 20 ג'יגה, מעבר לזה הם כבר נהיים פשוט קטנים מדי ולא פרקטיים. ולכן מה שאנחנו נראה בשקפים הבאים זה דווקא רזונטור פתוח. השיטה האחרונה זה שיטה של פרלל פלייט של קבל, אבל זה מה שאני מה לדבר עליה, אוקיי, סתם מקבל, עם דיאלקטריקון, בלי דיאלקטריקון, שנקרא את הבדיחה הזאת כבר עברנו. אוקיי. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה. לאחר שנחזור מההפסקה, אנחנו נדבר קצת על שני הסטאפים של ה-free space והרזונטור, ומיד אחרי זה נעבור להדגמות. בקטע הזה, כמו שאמרתי, אנחנו מקווה שהוא קצת יהיה יותר קליל, יותר פרקטי. אנחנו נדבר על שני סטאפים. אחד ה-free space והשני ה-open resonator. free space. שופר אחד, שופר שמחובר לטרנסמיטר, שופר שני, שופר שמחובר לרסיבר, כמובן מסונכרנים, פאזה והכל. ובעצם העיקרון הפעולה הוא פשוט, דיברנו עליו, משדרים מצד אחד לצד שני, מקיילים את המערכת בשלב הראשון, ובשלב השני מכניסים ביניהם דגימה. הגל האלקטרומגנטי עובר דרך הדגימה, מקבל איזשהו דיליי, הדיליי זה מתרגם לפאזה, עובר ניחות, ממדידת בעצם S1-2 עם ובלי דגימה, מחלצים את אפסילון R טאג ואת אפסילון R טאגיים, או אפסילון R וטנגס דלטה. סליחה? אתה מניח שיש לך גל מישורי? שאלה טובה, תכף תראה בדיוק מה יש בשקף הבא. אוקיי, הסטאפ הזה אין לו בעצם כמעט מגבלות בתחום האפסילונר שיכול למדוד. אגב, בהפסקה שאלו אותי לגבי המינוח של מה הקשר בין DK לאפסילונר. אז בגדול זה אותו דבר, שום היצרני ה-PCBים אוהבים לדבר ב-DK, שזה... אני מבין נכון, Dielectric Constant, וטנגס דלטה הם קוראים DF, שזה Dissipation Factor. אז אם אתם רואים את הדברים האלה, זה אמור להיות ממש אחד לאחד מבחינת הטרמינולוגיה. אוקיי? אז אנחנו, לדעתי בהדגמות אנחנו משתמשים ב-DK ו-DF, אז אם אתם רואים את זה, לא להיבהל. אוקיי? אז אין בעצם מגבלה על תחום האפסילון שאפשר למדוד. בסטאפ הזה הוא סטאפ שהוא מיועד לדגימות שהטנגס דלטה שלהם הוא לא מאוד מאוד לא מאוד קטן, סדר גודל של גדול מ-0.005, שזה רוב החומרים שהם לא low loss, אוקיי? medium loss, high loss. כמובן האובי של הדגימה הוא פקטור והוא חשוב בייחוד בחישוב הטנגס דלטה. אוקיי. חומרים שהם מאוד חסרי ניחות, הדיוק יהיה קצת פחות טוב. אוקיי. אהה, לא עובר. עבר. אוקיי, בואו נסתכל קצת בפנים. מה קורה בפנים? אוקיי? מה שאתם רואים פה, דרך אגב, זה סימולציה מלאה של המערכת ב-CST. מה שיש פה כרגע זה חתך. אוקיי? זה חתך אורך כזה לתוך המערכת. חתכנו ואתם מסתכלים מהכיוון שלכם. מה יש בפנים?
שופר קוני עגול, ועדשה. קצת קשה לראות, אני מקווה שאתם מצליחים לראות. יש פה עדשה. בצד השני בדיוק אותו דבר, הסטאפ הוא סימטרי לחלוטין. הפורט הזה, מחברים לפה את המשדר. זה תמונת סנאפשוט של האמפליטודה, מתחתי הפאזה. בוא נתחיל עם האמפליטודה. מה שרואים בעצם, הגל מתחיל להתקדם פה בתוך השופר, פוגע בעדשה. העדשה מרכזת, זאת עדשה שיש לה בעצם שני מוקדים, מוקד אחד פה, מוקד שני בדיוק באמצע. הוא מרכז את האנרגיה למיקום הגיאומטרי הזה, ופה אנחנו גם שמים את הדגימה, אוקיי? המלבן הזה מייצג את הדגימה, זה הסמפל, אוקיי? זה ב-60 או ב-64, כן, זה ב-64 ג'יגה, אוקיי? יש לנו שני, בוויר יש לנו שני סטאפים כאלה, אחד מ-60 עד 70, והשני 75 עד 85. אבל עיקרון הפעולה הוא לחלוטין זה. שני הסטאפים הם זהים עד כדי הקוטר של הגלבו העגול שמזין אותם, והכרטיסים שמחוברים אליהם. אוקיי? הדגימה, הגל מגיע לדגימה, חודר, ממשיך, אוקיי? ופה בעצם נעשית את אותה הפעולה בכיוון ההפוך. אוקיי? אפשר לראות בצורה מאוד יפה שפה נוצר איזשהו קטם, יש פה ריכוז של האנרגיה. בשקפים הבאים נראה את זה ככה בצורה קצת יותר מדוקדקת. אוקיי? הגרף הזה הוא גם גרף מאוד יפה, גרף הפאזה. אוקיי? שוב, הגל מגיע משמאל, מתקדם, רואים פה את הפאזה הכדורית, מישורים שווי הפאזה, הגל מגיע לתוך העדשה, ברדק, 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 אבל הוא יוצא, והפאזה מקבלת איזשהו כימור לצד השני, עד שהיא מגיעה לדגימה, אוקיי? ופה בעצם אתם רואים שהפאזה היא מישורית, לוקלית, אוקיי? לפחות באזור הדגימה, הפאזה היא מישורית. אבל זאת אומרת, הקרינה היא יותר רחבה מאשר הסמפל. אין פה כל כך עקומת קרינה, כי אנחנו לא בפארפילד. הכל פה בנירפילד, אוקיי? זה הסטאפ, כמו שאתה רואה פה. יפה, אז צריך לדאוג שהדגימה תהיה מספיק גדולה, אוקיי? אתה רואה, הסקייל פה הוא עד מינוס 40 dB, אוקיי? ממינוס 20 עד מינוס 40, זאת אומרת, ההפרש בין העוצמה במרכז לעוצמה פה היא 20 dB, אוקיי? זאת אומרת ש-99.999 מהאנרגיה היא בעצם מרוכזת פה, והקצוות של הדגימה הם לא משמעותיים. אוקיי, וזה בהחלט אילוץ על גודל הדגימה. אוקיי, אם היינו שמים דגימה קטנטנה, אז ודאי שהגל היה עוקף אותה. אוקיי, אז בעצם השימוש בשופר עדשה מאפשר לנו לייצר מין גל מישורי לוקלי. אוקיי, זה לא באמת גל מישורי, כי גל מישורי גם האמפליטודה שלו היא אחידה על פני כל המישור, ופה בהכרח האמפליטודה היא לא אחידה, נכון? פה באמצע היא חזקה וזה יורד. אבל זה, לפחות מבחינת הפאזה, אפשר להסתכל על זה כמו גל מישורי פלנרי, גל מישורי לוקלי. הרי יש חומרים שיש משמעות לכיווניות, אוקיי, פה אנחנו מודדים רק S1-2, יש משמעות כן לכיתוב, אוקיי? כי הסטאפ הזה, בגלל שהוא מוזן מגלבו, לגלבו יש איזשהו מוד, אוקיי, T1-1 לרוב, ולמוד הזה יש כיתוב. אנכי, אופקי, אז כמובן לסטאפ הזה, יש לו כיתוב של שדה חשמלי. רוב החומרים, אין משמעות האם אנחנו מודדים אותם בכיתוב אופקי, כיתוב אנכי, אבל אם יש, אז אפשר למדוד גם וגם, צריך פשוט לסובב אותם, אוקיי? הסטאפ שלנו הוא חד כיתובי, במקרה הזה הוא כיתוב אופקי. אוקיי, פה יש פשוט זום אין על אזור הדגימה, אוקיי? הנה, זה האזור הזה, קצת קשה לראות, זה האזור של הדגימה. פיזיקה ממש יפה, רואים פה את הגלים שהם מתקדמים, רואים פה ממש את אורך הגל, אוקיי? כשהגלים נכנסים לתוך הדגימה, אורך הגל מתקצר, אתם רואים את שני הפיקים, שני האזורים האלה
הם צרים יותר, כי האפסילון פה הוא מעל אחד, אז למדה בחומר קטן, ואז ברגע שהם יוצאים, שוב, אורך הגל חוזר להיות כמו שהיה, האמפליטודה קצת נחלשת, אוקיי? אתם רואים שפה האמפליטודה הגיעה עד לפה, ופה היא קצת חלשה יותר, כי לחומר הזה גם היו הפסדים, ומאוד יפה גם לראות את הפאזה. ממש אפשר לראות פה שהפאזה היא ממש מישורית על פני כל הדגימה, אוקיי? וגם פה אפשר לראות, פה קצת יותר קשה, לראות גם פה את ההתכווצות של הפאזה. אז תקנו נגיד על האובי של האדום, זה מאוד בולט. אוקיי? זה האובי שלו באוויר, וזה האובי שלו בדגימה. אוקיי? זה חתך בניצב לדגימה, אוקיי? זה חתך כזה, שאנחנו מסתכלים בעצם ישירות לתוך השופר. קצת קשה לראות פה, אבל יש פה עיגול שכתוב עליו דיאמטר 40 מילימטר, אוקיי? ורואים שלפחות בתחום של 20 dB, פה הסקאלה היא מ-0 עד מינוס 20, אוקיי? זאת אומרת, 20 dB דאון נכנס יפה מאוד בתוך דגימה שהקוטר של 40 מילימטר עם עוד הרבה מאוד ספרים. בטח שמתם לב שהקטם פה הוא אליפסי, הוא לא עגול. יש למישהו ניחוש למה זה? הרי הסטאפ שלנו לגמרי סימטרי. נכון? השופרים עגולים, העדשות הן עגולות. למה? מה? הכיתוב, נכון. הכיתוב. אוקיי? יש לנו כיתוב, המוד שמגיע, הוא מגיע כ-T1-1, המוד הזה הוא לא סימטרי ב-E-plain ו-H-plain, אוקיי? אפשר היה לראות לזה רמז קצת מהשקף הזה, אוקיי? אתם רואים שפה כאילו אין, כאילו אין פה שדה, נכון? השדה כולו מרוכז כאן. למה אין פה שדה? כי בחתך הזה הכיתוב הוא ניצב ללוח. אוקיי? אז השדה מתאפס באזור הזה. אמרנו שהכיתוב הוא אלינו. אם היינו עושים את החתך השני, הייתם רואים שהשדה היה באמת מגיע עד הקצה. אוקיי? אז זה המבט שבו השדה פה מתאפס. אוקיי? ולכן הכתם הוא נראה ככה. אוקיי? אז זה האמפליטודה, זאת הפאזה. אפשר לראות שהפאזה היא גם מאוד מאוד מישורית. הסקלות פה, קצת קשה לראות, אבל זה סקלות פה של מעלות בודדות. אוקיי? זאת אומרת, עד כדי מעלה 2, הפאזה מאוד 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 אחידה. אוקיי, בסדר. אז הבנו איך הסטאפ בגדול עובד, אבל עכשיו בואו ננסה לראות את הרספונס שלו, איך באמת הוא מגיב. הגרף הזה זה גרף של S2-1 של הפאזה עבור דגימה שהעובי שלה הוא 4 מילימטר, עם אפסילונים שונים, אפסילון 2, 3, 4 ו-5. אוקיי? זה ציר התדר, זה ציר הפאזה. אוקיי? אז נניח עבור אפסילון 2 יש ריספונס כזה, נראה די ליניארי, אפסילון 3 ריספונס כזה, אפסילון 4 הכחול, ואפסילון 5 הריספונס הזה. אוקיי? כמובן שיש פה קפיצות של 180 מעלות, נכון? כי ברור שזה הרי הדרגתי. יש את האדום, הירוק, הכחול והחום. מה שאפשר לראות שבאפסילונים נמוכים נראית הפאזה די ליניארית. אוקיי, אבל כבר באפסילון 5, כבר נכון, לא כל כך ליניארית. אוקיי, אז, אבל א', רואים שיש פה רגישות סבירה, נכון? זאת אומרת, זה לא ששינינו את האפסילון בקצת, או באיזשהו ערך, הקפיצות הפאזה פה הן די משמעותיות. אוקיי, גם השיפועים פה נראים שהם שונים. אז נראה שיש פה איזשהו ריספונס שאולי אפשר לעבוד איתו. אוקיי, ואז נשאלת השאלה הבאה. אוקיי, ראינו שהמערכת הזאת היא מגיבה, אבל בסדר, אנחנו בסופו של דבר רוצים לשערך מתוך
המדידות של S1-2, אמפליטודה ופאזה, לחשב את התא אפסילון ואת אנגס דלטה. עכשיו, זה שאמרתי לכם שזה גל מישורי לוקלי והכל, זה יופי, זה נפנופי עדיין, אבל צריך באמת להוכיח שזה המצב. צריך איזשהו אלגוריתמיקה, איזושהי מתמטיקה, שתעזור לנו לעבור מ-S2-1 המדוד, לתכונות האינרנטיות של החומר, איך עושים את זה. אז הגישה שבה אנחנו נקטנו, אמרנו, בוא ננסה לראות האם התגובה של המערכת הזאת, ששוב, זו מערכת די מורכבת, אוקיי? האם היא אקוויוולנטית לגל מישורי שפוגע בפאנל אינסופי. אוקיי? אז סימלצנו ב-CST, נדמה לי שזה היה בפריקונסי סולבר, אבל אני לא בטוח, אוקיי? באמת מודל של גל מישורי, פוגע בפלטה, ואמרנו, בואו ננסה לראות האם יש פה אקוויוולנטיות, כי את הנוסחאות של מעבר גל מישורי דרך פלטה, יש בספרות, מקדמי פרנל וכל הדברים האלה, בטח בפגיעה ניצבת, אז אם זה מספיק דומה, נוכל להשתמש בזה ומפה לחלץ. אוקיי? וזה בדיוק מה שעשינו פה. אוקיי? פה יש שני סטים של גרפים. יש את הגרפים המקווקווים והגרפים המלאים. הגרפים המלאים זאת סימולציה של פאנל. אוקיי? גל מישורי, אינסופי, פוגע בפאנל, והגרף המקווקו, זה הריספונס של המערכת האמיתית, השופרים והעדשות, הכל בסימולטור. אוקיי? אז רואים שלפחות מבחינת האמפליטודה, אוקיי, התאמה לא מושלמת, אבל תראו פה את הסקאלה, חצי דיבי למשבצת, אוקיי, אוקיי, סביר, אוקיי. בואו נראה איך נראית הפאזה, פה זה כבר ממש אחד על השני, אוקיי, פשוט לא, יהיה לכם מאוד מאוד קשה לראות, אבל זה ממש אחד על השני, גם במקרה שהפאזה היא ליניארית, גם במקרה שהפאזה היא לא כל כך ליניארית. יש למישהו השערה למה ככל שמגדילים את האפסילון או את עובי הדגימה, הפאזה היא נראה מתחילה לקבל כל מיני רכיבים לא ליניאריים? יש השערה? מה? בתוך הדגימה, נכון. אוקיי? יש כבר אפקטים של החזרות בתוך הדגימה. הגל פוגע בפאנל, חלק ממשיך, חלק מוחזר, אז כבר אין פה סתם רק מעבר אחד שגורם לפאזה ליניארית, אלא קצת אפקטים נוספים של החזרות שניות ושלישיות, וזה גורם קצת לריפל. אוקיי? אז זה שכנע אותנו שזה נראה יחסית סביר, בייחוד שמהפאזה אנחנו מחלצים את האפסילון טאג, ומהאמפליטודה מחלצים את הטנגס דלטה, שכנע אותנו שבחינה אלגוריתמית זה דבר שנכון לעשות אותו. האמת היא שבגרפים הקודמים לא סיפרתי לכם את כל הסיפור, אוקיי? קצת רימיתי, אוקיי? שעושים את הסימולציה באמת, אוקיי? בטיים דומיין, אוקיי? אז בעצם מקבלים גרפים שהם יותר נראים ככה, יש עליהם ריפל, אוקיי? בגרפים הקודמים, אוקיי? אני עצרתי את הסימולציה אחרי 2.5 ננו שניות. אוקיי? הגרף הזה בעצם מראה את הריספונס בזמן של המערכת S2-1 כתלות בזמן. בסדר? זה ציר הזמן וזה ציר העוצמה. אוקיי? אז רואים שבערך אחרי שני ננו יש את הגל המרכזי, זה ברגע שהדגימה עוברת, הגל עובר את השופר הראשון, נכנס לדגימה, אוקיי? מגיע לצד השני, אבל אחריו באים החבר'ה, אוקיי? באים עוד כל מיני פיקים, שהם באמת נובעים מהחזרות בין העדשות, בין השופרים, דברים מאוחרים יותר. והאפקט של אותם דברים מאוחרים יותר, הם מתבטאים בפריקונסי דומיין, בריפל הזה. אוקיי? אז בעצם מה שיש פה, יש פה שוב סימולציה בטיים דומיין, פעם אחת. שלוקחים את כל הרכבת הזאת,
ופעם שנייה שקוצצים את הסימולציה פה. אוקיי? בפועל, כמובן, המערכת שלנו היא מערכת שעובד בפריקונסי דומיין, אין לנו באמת אפשרות לעבוד פה בטיים, ולכן אנחנו בעצם בפועל מקבלים את כל, את כל הרכבת, מקבלים סיגנלים שנראים ככה, ולכן צריך להפעיל אלגוריתמים של גייטינג וסמוטינג וכל מיני דברים מהסוג הזה, בשביל להחליק את אותם ריפלים ולקבל את הקווים החלקים והיפים. מה שיפה לראות שבממוצע, על ידי פעולת החלקה פשוטה, זה נראה לא רע, נכון? זאת אומרת, פעולה נגיד שעושים סתם סמוטינג, זה די ממוצע, זאת אומרת. במדידות עצמם, יש אפשרות לעשות את האברג'ינג הזה? עושה את זה אוטומטית. אוקיי? אז אנחנו עושים את זה אוטומטית. זאת אומרת, אנחנו כבר מכירים את זה, ואנחנו עושים את, יש לנו אלגוריתם של גייטינג, שיודע להחליק את המדידות ולקצות את זה. בגלל שהמרחק בין השופרים פה הוא קבוע, אוקיי, אנחנו משחקים עם המרחק, אז גם הזמן הזה הוא קבוע. דרך אגב, למה אי אפשר לשנות את המרחק בין השופרים? מה יקרה אם עכשיו? הפוקוס. בדיוק, הפוקוס, נכון? צריך שהפוקוס של ההדשה הזאת, והפוקוס של ההדשה הזאת יתלכדו בדיוק למקום הדגימה, ולכן אפשר טיפה, אבל לא יותר מדי. אז יקפוץ לי בשניים. הופ. אוקיי, בואו נראה קצת תכלס, קצת מדידות. מה שאתם רואים פה, זה מדידה בתחום התדר של 60 עד 70 ג'יגה הרץ, של הסטאפ הזה ממש. מדדנו איתו FR4, איזשהו סוג של FR4 מיצרן מסוים, דגם מסוים. ומה שעשינו, בגלל שקיבלנו הרבה לוחות, קיבלנו פשוט למינטים, פקטה כזאת של למינטים בעובי של משהו כמו 1.63 מילימטר, התחלנו למדוד אותם בעובעים שונים. שמנו פעם אחת פלטה אחת, אחרי זה שתי פלטות, שלוש פלטות, ארבע פלטות, אוקיי? ובעצם ביצענו מדידה של DK ו-DF, אפסילון R וטנגנס דלטה, כתלות בעובי הדגימה. Okay? אז פה אתם רואים את האפסילון טאג, את ה-DK כתלות בעובי הסמפל, ובגרף הזה רואים את ה-DF, את הדיאלקטריק פקטור, את הטנגנס דלטה. מה שאפשר לראות, שברגע שהדגימה דקה מדי, okay, עוד אין התייצבות. אוקיי? אתם זוכרים שאמרת שאחד המגבלות של הסטאפ, שצריך שהדגימה תהיה באיזשהו עובי סביר, אוקיי? אז פה רואים שכבר ממשהו כמו 5 מילימטר, כבר יש פה התייצבות מאוד יפה, אוקיי? וגם פה. הטבלה הזאת מסכמת בעצם את כל המדידות. אם אנחנו מורידים את שתי המדידות הראשונות, אוקיי? זה בעצם השגיאה שמתקבלת בחישוב האפסילון, אוקיי? האפסילון עצמו סביבות 4.6, טנגנס דלתא 0.02, והשגיאה באחוזים, אוקיי? זה לא שגיאה באפסילון, ממש שגיאה באחוזים, 0.2% ב-DK ו-4.4% ב-DF, שזה מאוד מאוד יפה לתדרים האלה. כן. אותו בץ', נכון. זו הסיבה שאנחנו משתדלים לעבוד עם ספקים קבועים, עם דגמים קבועים. אגב, גם הם, עד כמה שהם יכולים, הם משתדלים לשמור על הפורמולציות שלהם. אוקיי? לא לתת לך חומש בקרה, יש ביותר מדי אפוקסי, כי זה עולה להם כסף. אבל זה נכון, יש פה באמת עניין. אנחנו סך הכל רואים די אחידות. כן. שאלה מצוינת. המשמעות של האירור בעצם היא כתלות בעובי.
אוקיי? אני לא מתיימר להגיד שהשגיאה פה היא שגיאה אבסולוטית, אוקיי? זאת אומרת, בשביל זה אין לנו באמת יכולת לעשות מדידה אבסולוטית, אוקיי? זה נועד להראות, בוא נגיד, זה מיועד להדגים מתודולוגיה, אוקיי? קיבלנו, עכשיו יש לנו חומר שאנחנו צריכים לאפיין אותו, אוקיי? אז אם קיבלתי דגימה אחת, בעובי אחת, אין לי ברירה, הולך ואני מודד אותו. מה השגיאה שלי? לא יודע, אוקיי? לא אין לי שום אפשרות לעשות את זה. הרעיון פה, שיש פה עוד איזשהו פרמטר, שזה עובי הדגימה, שהוא חשוב, רואים פה שהוא חשוב. שוב, זו, שימו לב פה לסקלות, אוקיי? זה ספרה שנייה אחרי הנקודה, זה כל התחום פה זה בין 4.57 ל-4.65. אוקיי? אז צריך לקחת את הדברים בפרופורציה, זה לא שזה משתנה בין 4 ל-5, נכון? ולרוב התכנונים הם לפי שורש אפסילון, אז לדי זניח הדברים האלה. אוקיי? בטנגנס דלתא, טוב, בטנגנס דלתא זה באמת יותר. אוקיי? זה בין 0.01 ל-0.02. אז בין זה לזה באמת יש שגיאה מאוד גדולה. זה נועד בעצם להעביר את המסר שעובי הדגימה היא חשובה, אוקיי? כדאי להשתדל שעובי הדגימה לא תהיה דקה מדי, אוקיי? שלפחות תהיה חצי למדה, למדה, למדה וחצי, כמה שאפשר. ואם יש את הפריבילגיה לבדוק כמה עובעים כתלות בעובי, מה טוב, אוקיי? זאת אומרת, אני הרבה יותר משוכנע היום לקחת את המספרים האלה לתכנון הבורדים שלנו, אוקיי? מאשר מספר אחד, נגיד, מהמדידה הזאת. זאת אומרת, כשזה אפשרי, כדאי מאוד לעשות את זה ולתת תשומת לב לעובי הדגימה, כן. היצרן לא נותן את המספרים האלה ב-70 ג'יגה, אוקיי? הוא לא נותן. אוקיי, ביקשתי ממנו, נדמה לי זה היה עד 15 ג'יגה, זה, בגדול זה מה שהוא אמר לי. אגב, לא הייתה סטייה מאוד גדולה, אבל מה שהוא אמר לי, נדמה לי זה עד 10 ג'יגה, 15 ג'יגה. יש לך עתיד רוג'רס, עם נתונים מדויקים, חוזרים על עצמם, למה, זה יקר? כן, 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 רוג'רס זה לעשירים, אנחנו עניים. כן, כן. יפה. סך הכל, אבל המספרים הם מספרים שהם מתאימים למה שידוע בספרות, כן. יש תיאורטית עובי מינימלי? אין עובי מינימלי שהוא חד, אוקיי? אבל לרוב פחות מחצי למדה לא הייתי עושה, אוקיי? לא הייתי עושה כי בסטאפ הזה אנחנו מחלצים את הטנגנס דלתא מתוך הניחות, אוקיי? מצד לצד. אבל הניחות מצד לצד הוא פונקציה של שני דברים, אוקיי? של התאום של הדגימה, עד כמה הגל פוגע בדגימה וחוזר בגלל שהדגימה היא לא חצי למדה, והיא לא מתואמת, האימפדנס שלה בעצם לא מתואם לאימפדנס של האוויר. זה סיבה אחת לניחות מצד לצד, והסיבה השנייה לניחות מצד לצד זה באמת הטנגנס דלתא. אוקיי? Okay? אם הדגימה היא דקה מדי, האפקט של הניחות, של ה-insertion loss, הוא נמוך, הוא יכול להיות אפילו זניח ביחס ל-reflection loss. אוקיי? Okay? וה-reflection loss הוא תלוי באפסילון R tag. אוקיי? Okay? ולכן, מאוד לא מומלץ לעבוד עם דגימות דקות מדי, כי הדיוק הוא פשוט לא טוב. אפשר למדוד, אתה מקבל תוצאה, אבל לא כדאי לפקפק בה. הנה, בדיוק כמו שקרה לנו פה, אוקיי? אם הייתי לוקח את העובי הזה, 1.63 מילימטר, הייתי מקבל 4.6 ו-0.01. אוקיי? אוי ואבוי אם הייתי משתמש במספר הזה, בתכנון, במקום ב-0.02. רק שגיאה של 100%. במקום 2 דיבי לסנטימטר תכנון, הייתי מקבל 4 דיבי לסנטימטר. כן. חצי, לא פחות מחצי למדה, אוקיי? הסטאפ השני של הרזונטור הוא הרבה יותר רגיש, אוקיי? והייתי משתמש בו, אם הטנגנס דלתא לא גבוה מדי.
אוקיי, תכף נבוא לדבר עליו, אני מקווה שישאר לנו זמן לדבר על הסטאפ השני, אבל בגלל שהוא רזונטור, קוויטי, יש לו קיו מאוד מאוד גבוה, יש לו רזולוציה מאוד גבוהה, אז אפשר בצורה הרבה יותר ככה עדינה למדוד את האפסילון, אבל גם איתו אי אפשר להגזים, אוקיי? אני עשיתי, אני חושב, דגימות של עשירית, וכבר היו שם בעיות נומריות, בעיות של דיוק. האופטימום, גם בסטאפ הזה וגם בסטאפ השני, זה כפולות של חצי למדה. נכון. אם אתה יודע בערך כדי לתכנן, אם לא, והם עושים את זה בשני טייקים, אוקיי? מודדים, רואים איזשהו מספר ממוצע, עושים עוד הפעם, שאלה איזה רמת דיוק אנחנו רוצים. הגענו לאופן רזונטור. כן, בטח. לא. אנחנו, שוב, שאלה, מאיפה אתה מתחיל? אם אתה מתחיל מאיזשהו חומר שיש לך איזשהו מידע עליו, אתה יודע בגדול, זה F4. בסדר? אתה לא יודע אם זה 4, אפסילון 4 או 4.6. אתה לא יודע אם הטנגנס דלתא 0.02 או 0.05, אבל אתה בגדול יודע את התחומים. אוקיי? אז מהידע הזה אתה יכול לכוון את עצמך לאחד או משני הסטאפים האלה, אוקיי? תכף נדבר על הרזונטור, אבל נגיד בסטאפ של הפרי ספייס, אין אמביגיויטי, אוקיי? אתה מקבל האפסילון, מקבל טנגנס דלתא, אין בעיה של אמביגיויטי, אוקיי? בסטאפ של הרזונטור, הרבה יותר עדין, הרבה יותר מסובך. אם אתה לא יודע בערך מה האזור שלך, אתה יכול ללכת שם לאיבוד, ביער ו... לצאת עם מספרים לא נכונים. לא, את המספר הזה שקיבלתי, אפיינתי את החומר, קיבלתי אפסילון R, טנגנס דלתא, את זה אני לוקח את תוך הסימולטור, ועם זה אני מתכנן את האנטנה, את הבורד, את הפילטר. המספר של מה? של האפסילון? מה התוכנה? מה המדידה? לוקח את החומר לסטאפ. זה בדיוק הדגמה שאנחנו נתחיל עוד מעט. כן, ניקח חומרים, נמדוד אותם, ואתם תראו את המדידות. כן. איך עברת מלוס ודילי לאפסילון? לא אמרת. מה הנוסחה? אני לא מראה פה את הנוסחה, אוקיי? האלגוריתמיקה היא לא חלק מההרצאה, אבל בגדול זה כמו גל מישורי, אוקיי? הדילי הוא פונקציה של האובי ושורש אפסילון. אוקיי? אז אם יודעים את הדילי, יודעים את העובי של הדגימה, אז יודעים כמה זמן לקח לדגימה לעבור בתוך החומר. עושים לפני זה נרמול בלי דגימה, כי אנחנו בסופו של דבר מודדים, נכון, מהצ'יפ הזה לצ'יפ הזה. אוקיי? אין לנו פה קיול, אין לנו פה איקלים, אנחנו לא עושים קיול למערכת, אנחנו מודדים מדידה אחת, כאילו מודדים דגימת אוויר, ואז את הדגימה שלנו, ומתוך המידע הזה אנחנו מחלצים. סליחה? כמו בכל מטווח. כן. אוקיי. רזונטור. אם האופן רזונטור תקבל דיוקים יותר טובים? אופן רזונטור הוא הרבה יותר רגיש, בגלל שהוא עובד על רזוננס. אוקיי? החיסרון שלו, שהוא מסובך, יש לו הרבה חסרונות, אבל... זה בעצם ההבדל בין מכונית ספורט לבין מזדה 3. אוקיי? זה רכב עבודה, כל אחד יכול ללכת ולנסוע. אוקיי? השני זה למבורגיני. צריך לדעת את כל הכפתורים, כל שלושה שבועות היא במוסך, צריך לדעת איך לנסוע בה. כן. לא בסטאפ של השופרים, אוקיי? בסטאפ של השופרים אנחנו אומנם עושים את המדידה בפריקונסי דומיין, אבל אנחנו גם אחרי זה עוברים לטיים דומיין, מחשבים את הדיליי, ובדיליי כבר אין אמביגיויטי. אוקיי? אמביגיויטי מגיע מהפאזה.
אוקיי, זה שהפאזה קופצת, אוקיי, עולה ל-180, אופ, ואז היא יורדת, ואז, אוקיי, אנחנו משתמשים גם וגם, ולכן בסטאפ הזה אין אמביגיויטי, ברזונטור יש, כן. במערך מדידות האלה אתם לא קובעים מראש מה יהיה גודל הקופון והעובי שלו? העובי לא, אוקיי, עובי לא, משתדלים. עד כמה שאפשר שזה יהיה כפולה של חצי למדה או קרוב לחצי למדה, אם זה ניתן, אם לא, אין מגבלה. אוקיי? והגודל הוא צריך להיות מספיק גדול ביחס לגודל הקטם. אוקיי? בואו נראה את זה ברזונטור. יהיו עוד שאלות? לא. אוקיי? מה זה הרזונטור? אוקיי? הרזונטור הוא בעצם זה קונספט שלקחו לקוח מעולם הלייזרים. אוקיי? ככה בעצם עובד לייזר. יש לנו שתי מראות, בואו נראה את זה. פה יש לנו פה שתי מראות, רפלקטורים, מראה אחת שהיא שטוחה, מראה שנייה שהיא עקמומית. מכניסים אנרגיה למערכת דרך פתחים. אוקיי? במקרה הזה, המקרה הקלאסי, שזה מה שרוב האנשים עושים, יש שני פתחים בחלק העגול. אוקיי? אצלנו אנחנו עשינו איזושהי וריאציה, אנחנו מכניסים מצד אחד ומוציאים מצד שני. והרזונטור הזה מתעורר, מתעוררים פה מודים, תכף נראה אותם, ונוצרת בעצם איזושהי אלומה גאוסית, אוקיי? שמראה פה בעצם את האזור של השדה. האלומה הזאת מגיעה למראה התחתונה, ויוצרת פה איזשהו קטם, אתם רואים שגם פה גודל הדגימה צריך להיות גדול מגודל הקטם, כמו בשופרים. ובעזרת מדידת תדר התעודה וה-Q, גורם הטיב של המהוד עם דגימה ובלי דגימה, אפשר לחשב את התכונות הדיאלקטריות. הסטאפ הזה מבחינת המגבלות שלו, אין לו בעצם מגבלה פרקטית על האפסילון, יש לו כן מגבלה מבחינת הטנגס דלטה. אוקיי? הוא מיועד לטנגסי דלטה נמוכים. מה זה נמוכים? פחות מ-0.01. אוקיי? אם הטנגס דלטה גבוה מדי, פשוט המאוד לא מתעורר. אוקיי? ולא נוצר פה גל, ואי אפשר למדוד כלום. אז הוא במיוחד תפור לחומרים עם אפסילונים נמוכים, כמו טפלון, low density, high density, פוליטילן, קצפים, אוקיי? כל מיני חומרים מהסוג הזה. לא לחומרים בולעים, ולצערי גם לא אפרפור, אוקיי? עשיתי למדוד איתו אפרפור, אפסילון, טנגס דלטה 0.02, לא הצלחתי. אוקיי, אז כמו שאמרתי, הווריאציה שלנו, לעומת המקובל בספרות, היא שלנו יש קדח כניסה בצד העליון, וקדח יציאה בצד התחתון. פה אתם רואים ממש חתך, וזאת הדגימה. כן, כן, הסטאפים האלה, כן, בדרך כלל עובדים בהעברה, פחות ב-S1-1. אוקיי, זה ריספונס אופייני. ולמה עשיתם את השינוי הזה? תסתכל. אתה רואה את הבורדים האלה? אין פה V&A של 150 אלף דולר, נכון? יש לנו שני בורדים. באמת צריך לשים את שני הבורדים האלה אחד ליד השני. במרחק של סנטימטר, לא יודע איך עושים את זה, אוקיי? זו הסיבה שיש אחד בטופ ואחד בבוטום, פשוט מהסיבה הזאת. ולא ידענו אם זה יצליח, לקחנו לסימולטור, עשינו הרבה מאוד סימולציות של המודל הזה לפני שבכלל התחלנו את התכנון המכני, ראינו שהכל עובד, ואז הלכנו לייצור. אוקיי, אז יש פה את הריספונס, S21 בעצם של הרזונטור, עם דגימה ובלי דגימה, אוקיי? האדום זה ללא דגימה, או חומר עם אפסילון R1 וטנגס דלטה 0, אוקיי? והירוק זה חומר עם אפסילון 2.2 וטנגס דלטה 0.0005. אז רואים פה כמה דברים מעניינים. בואו נסתכל קודם כל על הרזונטור הריק, האדום, אוקיי? רואים פה פיקים גדולים, גבוהים, ורואים פה פיקים נמוכים.
אוקיי, אני ריחמתי עליכם, לא הבאתי לכם באמת את הגרף האמיתי, שבו יש ג'ונגל הרבה יותר גדול מזה, אוקיי? זה אחרי איזשהו פטנט שיש לנו קצת להוריד מודים גבוהים, אבל יש פה די יער וקצת צריך להתמצא. אוקיי? הרזוננסים האלה, אלה אותם מודים בסיסיים, אותם מלומות גאוסיות שראינו מקודם, ולהם יש איזושהי נוסחה. אוקיי? נוסחה שידועה בספרות, שתלויה בדי, שזה המרחק בין המראות, אוקיי? ברדיוס הקמומיות של המראה העליונה, ובקבועים שהם Q, P ו-L, שזה בעצם מייצגים את המודים, כמו T1-0, T2-0, גם לרזונטור הזה, גם יש לו מודים דומים. אוקיי? מה שיפה לראות פה, אוקיי? שברגע ששמים את דגימה, אפסילון 2.2, תמונת הפיקים משתנה, אוקיי? הפיקים קצת יורדים, כי יש ניחות, ובעצם זה עיקרון הפעולה, אוקיי? מודדים את התדר, תדרי התעודה עם הרזונטור הריק, גם את התדרים וגם את ה-Q, את הרוחב הסרט, זה אולי נראה בהדגמה, מכניסים את הדגימה, התדרים זזים, ה-Q משתנה, וככה מחלצים את זה. בואו נראה עוד כמה גרפים יפים. אוקיי. הסטייה בתדר היא תוצאה מזה שהדרך החשמלית שהגל עובר עם רזונטור ריק ורזונטור מלא היא משתנה. כי ברגע ששמים דגימה, אז עכשיו קטע הדרך, אוקיי, שלפני זה היה אוויר, עכשיו הוא בתוך דיאלקטריקון, ולכן יש דיליי גדול יותר, הראונד טריפ, הלוך וחזור. כן, זה היה... בערך, כי הדגימה היא תופסת רק חלק קטן מכל האובי, זה לא שאני ממלא את כל הרזונטור בחומר דיאלקטרי. חלק קטן מהאובי מעולים בדגימה, ואז בעצם הזמן של הראונד טריפ, הלוך וחזור, אוקיי, ממראה אחת למראה שנייה, הוא גדל קצת, כי הוא עובר עכשיו בתוך הדגימה, בתוך החלק הדיאלקטרי. ולכן התדרים, אפשר להגיד, התדר יורד. אוקיי, מפה קשה לראות את זה, כי אנחנו לא יודעים האם הפיק הזה לפני כן הוא היה פה, אוקיי? אולי הוא היה פה, אוקיי? אולי לפני זה הוא היה פה. בדיוק. פה רואים את הבעיה המובנית של האמביגיוטי, שיש שתי תמונות, עכשיו לך תדע אם התדר הזה ירד לפה או זה ירד לפה. אבל בגדול, התזוזה, יש ירידה בתדר, ואנחנו... אני חושב אנחנו נראה שהתמודדנו את זה בצורה עדיפה, אני מקווה שנגיע לזה בהדגמה, בשביל לנסות ולהתמודד עם העניין הזה, אבל זה משהו אינרנטי לרזונטורים. אוקיי, פה כבר אין את הפריבילגיה שיש בסטאפ הקודם, שיש לנו את ה-time domain, את ה-delay, שאפשר ממש לחשב את ה-delay. פה ממש מודדים frequency domain. כן. טנגס דלטה. יש לנו פעם אחת מהוד ריק. או, שאלה טובה, תכף יתייחס לזה, אוקיי? בגדול, הנוסחה הזאת היא לפיקים הגבוהים, אוקיי? זה, אוקיי? ה-Q, אוקיי? הוא בעצם, זה מה שמקפיץ לנו בין הפיק הזה, לפיק הזה, לפיק הזה. יש פה עוד סדרה של הפיקים האלה, ואמרתי שבפועל יש עוד הרבה יותר. תכף נראה לכם מאיפה הם מגיעים. וההתמודדות איתם היא באמת קשה, צריך מאוד להיזהר, אוקיי? לא לנהל עליהם בטעות, כי אפשר לקבל שטויות. אוקיי. אוקיי. הציור היפה הזה הוא מראה את ה-Fundamental Gaussian Mode. אוקיי? זה אותו מוד גאוסי יפה, מוד בסיסי. איך הוא נראה? לאורך הרזונטור, אתם רואים פה את המראה הכאורה, פה יש את המראה השטוחה, מזינים את האנרגיה מפה, אוקיי? ובעצם רואים איזושהי התכנסות, אוקיי? לא מאוד מאוד חזקה,
אוקיי? אבל איזושהי התכנסות. רואים פה מאוד יפה את, את הקטם. אוקיי? שימו לב שהעוצמה פה יותר חזקה מהעוצמה פה. אוקיי? היא כמעט כמו העוצמה בפורט. אוקיי? אז האנרגיה הולכת ונבנית עד שממש באזור הזה נוצר לנו קטן, נוצרת עוצמה חזקה. רואים פה בדיוק את הגל העומד. אוקיי? הנה, ראשון, שני, שלישי. אוקיי? אותו Q, דרך אגב, זה בדיוק המספר של הגלים העומדים שנמצאים פה. אם תספרו את הדברים האלה, תדעו מה ה-Q שיצר את המוד הזה. וככה נראית התמונה בחתך. פה רואים שכן, יש קטן מאוד יפה, עגול, אוקיי? שוב, זה פה תחום של 40 dB. פה אין לי סקאלה, אבל נדמה לי שזה משהו כמו 4 סנטימטר. 40 dB, כל האנרגיה מרוכזת מאוד יפה, זה באמפליטודה וזה בפאזה, אוקיי? זה הפונדמנטל גאוסי, על מוד זה הפיקים הגבוהים. אוקיי. ככה נראית התמונה עבור הפיקים הנמוכים יותר. אוקיי? שזה אנחנו קוראים להם higher order mode. זה מודים אחרים. המבנה שלהם הוא שונה. אתם רואים שפה המבנה הוא אחר. אוקיי? האנרגיה כבר לא מרוכזת פה רק באזור של כתם אחד, אלא יש פה בעצם שתי טבעות. פה רואים את זה יפה בחתך הזה. יש פה כתם מרכזי, התאפסות וכתם נוסף גדול יותר, מין בייגלה בתוך טבעת. ואנחנו עוד כמה שאפשר משתדלים לא לעבוד עם המודים האלה. למה אוקיי? אני מניח גם בגלל הכיתוב, אני מניח. למרות שבמוד הבסיסי ראיתם זה היה הרבה יותר סימטרי. אני מניח שזה גם פה בגלל הכיתוב, כי אין שום דבר אחר אין שום דבר אחר. אז זה קרה בדרך השלילה. אוקיי. אני מסתכל, צריך להתפלח תמיד אחד אחורה ושניים קדימה. אוקיי. זה תדר שהוא לא כזה ולא כזה. סתם תדר. אוקיי? שיש בו רעש. ה-S21 הוא מינוס 60 dB, שאין בו בכלל רזוננסים. כן, עניין אותי לראות איך זה נראה. אוקיי? אז מה שרואים פה, זה סתם נראה כמו איזושהי אנטנה, איזשהו מפתח שמשדר, וזהו, הקרינה מתפזרת, לא הולכת לשום מקום, אוקיי? גם בחתך הזה, גם בחתך הזה, לא רואים איזה שום דבר מעניין, אוקיי? אז זה באמת מראה ש בתדרים הספציפיים באמת נוצרים שדות ספציפיים, ובתדרים אחרים סתם יש פה איזשהו מפתח שמשדר ולא קורה פה שום דבר מעניין. לא נתעכב על זה יותר מדי, אבל ככה מחלצים את אפסילון R וטנגנס דלטה. משוואות קצת מעצבנות, המשוואה העיקרית זה המשוואה הזאתי. אוקיי, שזה משוואה טרנסצנדנטית, זאת אומרת, הנעלם, שזה N, שזה שורש אפסילון R טאג, אוקיי, נמצא גם פה, גם פה, דרך פי די נמצא גם פה, דרך די טאג איים נמצא גם פה, אוקיי, אנחנו פותרים אותה בשיטה נומרית, אוקיי, אז ככה מחלצים את האפסילון R. שוב, זה רק עבור המוד הבסיסי, אוקיי? ולכן חשוב לדעת שאנחנו תפסנו אותו. וככה מחשבים את הטנגנס דלטה, אוקיי? שזה נוסחה לטנגנס דלטה, שהיא בגדול פונקציה של ה-Q של המהוד עם הדגימה, המהוד ה-loaded, וה-Q של המהוד הריק. אוקיי? משני הגדלים האלה אפשר לחשב את את הטנגנס דלטה. אוקיי, קצת פרקטיקה. עשינו ניסוי, אוקיי? לקחנו איזשהו חומר,
כן, לקחנו פה low density polyethylene שקיבלנו מהצרן ומדדנו אותו ברזונטור כתלות בתדר. אוקיי, קיבלנו את הגרף הזה. אוקיי, היה נראה לנו קצת חשוד, אוקיי, שהאפסילון משתנה, שזה האפסילון. זה לא סביר. אוקיי, לא סביר, נכון? וקצת שברנו את הראש, מה עולה? ראינו שהדגימה היא קצת עקומה בגלל החריטה, היא לא הייתה ממש פלט, אלא קצת עיוותים כאלה. אמרנו, טוב, זה לא... בטח לא זה. באנו, מדדנו, וקיבלנו את הגרף הזה. אז חשדנו שאולי... הדבר נובע מחריצי אוויר. הוספנו פה מכניזמים של הצמדה בוואקום וטבעות הצמדה, וקיבלנו את הגרף הזה, אוקיי? זאת אומרת, זה ללא air gapים, וזה עם air gapים, תראו את השגיאה, אוקיי? שוב, גם פה השגיאה היא במשמעות של האפסילון כתלות בתדר, בהנחה שאנחנו באמת... יודעים שהחומר הזה אין לו דיספרסיה. אוקיי? אז עם הרווחי האוויר, השגיאה באפסילון הייתה 1.48%, ששוב, גם זה לא שגיאה גדולה, אבל ברגע שהורדנו, השגיאה ירדה ל-0.046, אוקיי? שיפור בפקטור של 30, פי 32 בשגיאה, וגם בטנגס דלטה, אוקיי? משגיאה של 33%, לשגיאה של 23%. זה נראית לכם אולי שגיאה שהיא יחסית גדולה, אבל הטנגס דלטה פה הוא מאוד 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 נמוך. זה חומר מאוד נמוך הפסדים. אוקיי? אתם רואים סדר גודל של 0.001. אוקיי? והשתיית התקן היא כבר מספרה אחת מעבר לספרה המובילה. אוקיי? בוא נגיד, אותי זה די הפתיע שהחריצי האוויר האלה שהם באמת היו לדעתי סדר גודל של מאות מילימטר, אוקיי? עשו כזה אפקט גדול, וברגע שיודעים לנטרל אותם, אז פשוט מקבלים דגימה פנטסטית, אוקיי? תראו פה את אחוזי השגיאה, אחוזים כאלה אין בשום סטאפ. שום סטאפ אחר חוץ מהרזונטור, אני לא מכיר שגיאות מהסדר גודל הזה בערכים האלה. רואים, בין 60 ל-74. אוקיי, יש לנו שני סטאפים, אחד בין 60 ל-75 אפילו, אחד בין 60 ל-75, והשני בין 75 ל-85. בדיוק. הדגימה מונחת על המראה, אבל הדגימה, בגלל הייצור שלה, שזה חומר פלסטי, אז בחריטה שלה, היא קצת התעקמה, קיבלה קצת בטן, כי היא גם הייתה די דקה. אבל זה בטמפרטורת ולחות חדר? לא, לא, לחדר, כל חדר. ואין השפעה מהלחות, מהמים לא, זה פלסטיק. אוקיי? זה פלסטיק. הסטאפ של עצמו, קודם נספיק לעשות את זה, הוא יציב בטירוף. עשינו פה ברמה המכנית כמה פטנטים מאוד מאוד יפים, לשמור על היציבות המכנית שלו. אתם מבינים שצריך לשמור פה את שתי המראות במרחק קבוע ברמה של מיקרונים, אחת מהשנייה, כי אם בגלל הטמפרטורה הם יתחילו להתקרב ולהתרחק, אז כל תדרי התעודה יזוזו רק בגלל המכניקה ולא בגלל הדגימה. אוקיי. אוקיי, אותו דבר עם טפלון. אוקיי, טפלון קיבלנו תגובה קצת שונה. אוקיי, ופה הפקטור של ירידת השגיאה היה פקטור של 62. 1.2% ל-0.019%. אוקיי, תסתכלו את הסטנדרט דיוויישן. אוקיי, ספרה רביעית אחרי הנקודה. אוקיי, זאת אומרת, אנחנו די בוודאות יודעים להגיד של... הדיוק של הסטאפ הזה, שוב, לא הדיוק, נקרא לזה האבסולוטי, אבל לפחות היציבות שלו והדיוק היחסי שלו, אפשר להגיד, זה טוב מאוד. צריך לזכור שכן להגיד מילה לגבי הדיוק האבסולוטי, בסופו של דבר חומר הכיול שלנו זה אוויר.
מקיילים את הסטאפ הזה שיש אוויר בתוך הרזונטור, ואז שמים דגימה. אז כל עוד אנחנו סומכים על זה שהאפסילון של אוויר, תנאי חדר, זה 1.0000 משהו, אנחנו בסדר, כי אנחנו עושים מדידה יחסית. אוקיי? אז לכן, מבחינת השגיאות, אנחנו די רגועים. ולא, עבר לי. אוקיי. המרכיב המרכזי של השגיאה בסטאפ של הרזונטור, לדעתי הוא בכלל נובע מהחוסר דיוק במדידת העובי, המדידה המכנית. אוקיי, יש לנו דגימה, קיבלנו מהיצור, היא לא תמיד פלט, נכון? אז אתה מודד אותה בקצה הזה, בקצה הזה, במרכז, אתה מקבל מספרים שהם קצת שונים. אתה בודד את זה עם קליבר, שהדיוק שלו הוא נגיד מאית, או מיקרומטר, שהדיוק שלו הוא קצת יותר טוב. אוקיי, זה הגורם העיקרי לשגיאה האמיתית, השגיאה האבסולוטית. ולכן, כשמביאים, עושים מדידות, רוצים להגיע לדיוקים, צריך להקפיד מאוד על הנושא של מדידת הדיוק, כי זה אינפוט שאנחנו נותנים למערכת, ואם שם אנחנו נטעה, אם הדגימה תהיה קצת משופעת, רוצה תקומה או חריצי אוויר, אפשר לקבל שטויות. לא. לא. אבל אני חושב שאפשר, אבל אני חושב שהדרך היא לקחת את החומר ולשים אותו שהוא חם בתוך הסטאפ, ולא את כל הסטאפ לשים בתוך תנור, למרות שגם, יכול להיות שגם זה אפשרי, אבל... כמה זמן לוקחת מדידה? בסטאפ הזה אתם תכף תראו, אוקיי? אתם תמצמצו ותהיה תשואה, אוקיי? יחסית, שוב, אני מגזים, יחסית מהירה, בסטאפ השני... יכולה לקחת משהו כמו שתי דקות, אוקיי? אבל... בגלל מידת טמפרטורה. כן, בגדול אני לא רואה דרך אגב מגבלה את שני הסטאפים האלה, as is, להכניס לתנור. נכון? אתה רואה איזושהי בעיה? לא נראה, נכון? אוקיי. כן, צריך תנור מספיק גדול. אוקיי. הדיוק האבסולוטי, אמרנו, אנחנו משתמשים בעצם כאוויר, בתור חומר הקיול שלנו, אז המדידה היא תמיד ביחס לאוויר. אנחנו ממליצים לחזור על מדידות האוויר, אם עבר הרבה זמן בין מדידה אחת למדידה השנייה, אם נגיד החדר התחמם או התקרר, למרות שבניסויים שאנחנו עשינו, יש פה דוגמה ל-short term stability, שאני החלטתי ש-short term זה 4 דקות ו-40 דקות, שפשוט מדדתי את הסטאפ על עצמו, אוויר על אוויר. אוקיי? אז נגיד אחרי 4 דקות, אוקיי, רואים שהאוויר היה ספרה שלישית אחרי הנקודה, והטנקס דלטה... איי, מה קרה? פתחת משהו? אז שנייה, אני אוויר. אוקיי, אז אם נניח מישהו ישאל אותי, תגיד, מה היציבות של המערכת, או מה הדיוק שאתה מתחייב, אז אני חושב שאנחנו יכולים להתחייב בהחלט על סדר גודל של ספרה שלישית, עם מקדם ביטחון, ספרה שנייה אחרי הנקודה באפסילון, ובטנגס דלטה עד ערכים כאלה. אני לא מכיר חומרים שיש להם כזה טנגס דלטה, לרוב זה... משהו כמו 5, 6, 10 במינוס 4. זאת אומרת שאנו פה שני סדרי גודל מעל החומרים, לפחות הכי טובים שאני מכיר. אז זה אחרי 4 דקות, ואחרי 40 דקות לא השתנה בהרבה. אתם רואים, אולי קצת עלה מ-1.0 ל-1.3, אוקיי? אפילו ה-DF קצת ירד, סטנדרט דיוויישן מצוין. זאת אומרת, אנחנו משתמשים בסטאפים האלה אפילו יום שלם, בלי לחזור על הקיול. מה קרה לו? אוקיי. קצת להראות לכם מספרים של Q, ואיך ה-Q קשור לחריר הקטנצ'יק הזה שיש ברזונטור. אוקיי, אז נגיד ברזונטור הראשון שעשינו, שהיה לנו חור בקוטר 1.3, קיבלנו פה קיום מסדר גודל של מעל 100,000.
אוקיי? זאת אומרת, רוחבי הפיקים שראיתם בתמונה היו מסדר גודל של מגה הרץ, ב-60 ג'יגה, אוקיי? מגה הרץ, אוקיי? שזה צריך למדוד ולצלוף ולתפוס. אוקיי? שהגדלנו את זה ל-1.6 מסיבות של יחסות לרעש וזה, רואים כמה דרמטית זה ירד לאזור ה-35,000, שזה גם מספר פנטסטי. אוקיי. טוב, נעבור לפרסומות. ויאר ואינטליג'נט משיקים שירות חדש שנקרא אפסילון פריים. זה בעצם שירות שנועד להנגיש את היכולות האלה שאנחנו הראינו לכם פה לציבור הרחב. השירות הזה הוא יופעל על ידי אינטליג'נט וויאר, שכל הטיפול בלקוחות יתבצע על ידי אינטליג'נט. את העבודה הטכנית תבוצע על ידי ויאר או בשיתוף פעולה. אנחנו מציעים בעצם את שני הסטאפים, גם את ה-free space וגם את ה-open resonator בשני תחומי תדר, 60 עד 75 ו-75 עד 85 ג'יגה. בנוסף, אנחנו מאפשרים למי שרוצה בתדרים נמוכים יותר לבצע מדידות בעזרת open-ended coax בתחומים נמוכים יותר. יש הבטחה לקבל תוצאות תוך 72 שעות מהרגע שהדגימות מגיעות אלינו. יש פה את הלייזר מט, רגע נכון? קוונטיטי. אוקיי, יש פה את התמחור. יש פה כל מיני אפשרויות לעשות בשני כיתובים, מי שצריך. מי שמתעצל למדוד את האובי, אז אנחנו גם נשמח למדוד את האובי בשבילו. מי שמעוניין, מדידה מאוד מאוד רחבת סרט, גם זה אפשר. זה שירות חדש, מי שזה מעניין אותו, מי שזה רלוונטי, מוזמן ליצור קשר עם הילה, נכון? תשמח לתת לכם עוד פרטים. אוקיי, יש פה את האימייל של הילה, יש פה גם את האימייל שלי, מי שמעוניין. אוקיי, סיימנו את הקטע המשעמם, נעבור קצת לאקשן. אני רוצה להציג לכם את מירוסלב בריח. מירוסלב הוא עובד איתי בויאר, הוא בעצם האיש שתכנן את הבורדים האלה, את שני הכרטיסים האלה. הם מבוססים על הצ'יפ של, על הצ'יפים של, של ויאר, שזה צ'יפים מרובי משדרים ומקלטים לתחומי המילימטר וייב, והוא יציג לכם הדגמה של סטאפ השופרים. נירו, הבמה שלך. עוד שאלה? כן. בקצרה בהחלט, ויאר זה חברת שעושה צ'יפים. אנחנו עושים צ'יפים שהם מרובי טיקסים, מרובי משדרים ומקלטים בצ'יפ אחד. התחלנו מתדרים של בייסבנד עד 20 ג'יגה. בשנים האחרונות הרחבנו את הפורטפוליו גם לצ'יפים בתחומים של 60 ג'יגה ו-77 ג'יגה. הצ'יפים בייחוד הם מיועדים למקמי שורט ריינג'. אנחנו גם פעילים מאוד בתחום האוטומוטיב באינקר, רדארים שנמצאים בתוך הרכב ומנטרים את התנועה של הנהג, מנטרים את התנועה של הילדים. יש היום תקינה שמחייבת יצרני רכבים לזהות שלא שכחו ילד ברכב, אז לשם אנחנו מתכוונים לשוק הזה של האוטומוטיב אינקר. אנחנו גם מתחילים להיות פעילים בתחום של out of car, רדארים מחוץ לרכב. יש לנו תחום פעילות מאוד יפה של מקאמים בתוך הבית שנועדים לנטר נפילות של אנשים מבוגרים.
השירות שנקרא וייר, וייר קר. סליחה? בתי אבות, אנשים שגרים לבד, והילדים שלהם גרים רחוק. כמובן, אין פה מצלמות, הכל מקמים. אוקיי, זה שני התחומים העיקריים שבהם אנחנו פעילים. אוטומוטיב והום, ותחומים נוספים. וזה איזשהו צורך ששאלה מתוך ההתעסקות שלנו בתכנון מוצרים, עולם ה-PCB, רדומים, אנחנו עושים הרבה מאוד מוצרים מוגמרים, אנחנו צריכים לתכנן את הרדומים, בין אם זה מקמים לרכב, 77 ג'יגה, או תחומים של 60 ג'יגה. אז זה קצת על וייר, אבל לא באנו פה לפרסם את וייר. כי אחרי הרצאה יפה של הראל, אז נעשה קצת הדגמות. אז ההדגמה שנעשה זה בעצם על הסטאפ של ה-Free Space, אוקיי? נתחיל עם זה שיש, כדי להראות את היכולות של הסטאפ, נתחיל עם חומר שנקרא PTFE טפלון, שהוא חומר ידוע בספרות, ואז מאפשר בעצם להשוות את המדידה שלנו לבין המדידה, לבין הספרות, אוקיי? רק הראל, זה לא... אוקיי. אז כמו שהראל אמר, אנחנו עושים מדידה יחסית. כן, כן. אז שנייה, אני רק... רגע לפני שאני אדליק. אז כמו שהראל הסביר, אנחנו עושים מדידה יחסית. זאת אומרת, קודם עושים אוויר ואחרי זה עושים את המדידה. אז נעשה את זה בדיוק ככה, וגם נראה לכם את היציבות של הסטאפ. אז שנייה. אוקיי, זה בעצם הגוי שיש לנו למדידה. אוקיי, פה נניח נכתוב PTFE, כן, טפלון. נכניס את העובי של הדגימה שאנחנו מתכנים לעשות. ספציפית הדגימה הזאת, מה שאתם רואים פה, זה 3.05 מילימטר. אז אני אעדכן את זה. נעשה אינית לסטאפ. אנחנו יכולים פה לבחור בין 60 ל-80, אוקיי? ספציפית עכשיו זה הסטאפ של 60. אנחנו פה בלחיצת כפתור מחליפים את זה ל-80, עם סטאפ נוסף שהוא מתאים ל-80, אז אותו גוי, אוקיי? ועכשיו אנחנו נעשה הקלטה של אוויר, ונעשה הקלטה... כן, כן. ונעשה הקלטה של סמפל. אז נתחיל עם האוויר. אוקיי. הקלטנו אוויר. עכשיו לצורך השוואה, נניח אנחנו מקליטים את הסמפל כאוויר גם, ורק לראות את היציבות של הסטאפ. אוקיי, ועושים קלקולייט. אוקיי, המדידה שקיבלנו היא בעצם זאת. אוקיי, קיבלנו בעצם אוויר שהוא אחד. אז קיבלנו את השגיאה של הסטאפ, שהיא 0.01 ב-DK, אוקיי? באפסילון R, Dielectric Constant, ובטנגנס דלטה יש לנו 5 מילי, אוקיי? זה שגיאת הסטאפ, אוקיי? ובלוס יש לנו גם, בלוס אנחנו 0.09. עכשיו, אם אנחנו רוצים לקחת את הדגימה, בעצם אנחנו עכשיו לוקחים, שמים את הדגימה, עושים עוד פעם רקורד סמפל ועושים קלקולייט. אוקיי. וקיבלנו סטאפ, קיבלנו דיקי של 2.12 של הטפלון. כדי לוודא שאין לנו בעיית התחממות סטאפ או דברים כאלה, אנחנו ליתר ביטחון עוד פעם עושים מדידה של האוויר. אוקיי. סליחה. למה להעביר אתה בכל זאת גם צריך לשים את זה קצת, עוד פעם, לא כזה קריטי, כי הכתם הוא מספיק קטן, אבל עדיין יש איזה דיפרקציות קטנות מהקצוות, אז כדי גם להוריד את הדבר הזה בהחסרה, אז שמים את זה. לא ממש קריטי. אתה יכול להראות מה קורה במדידה בלי ה... כן. אז עושים קלקולייט. אוקיי, זה עכשיו יותר נכון. מה שקרה זה כי הדלקתי את הסטאפ, אוקיי, והמערכת הייתה בהתחממות,
ובגלל שעבר זמן בין המדידה לבין זה, אז הייתה שגיאה. ברגע שעשיתי אחד אחרי השני, אתם קיבלתם עכשיו את התוצאה הרבה יותר נכונה ומדויקת, שקיבלנו את ה-DK סביב 2.05, שבספרות היא מוגדרת כ-2.07, אוקיי? זו הגדרה, עם טנגנס דלתא של 0.4 מיל אפילו. אבל ברגע שאנחנו הולכים לטנגנס דלתא מאוד דק, אז ברגע שיש לנו דגימה מספיק קבע, אז הטנגנס דלתא אפילו בסטאפ הזה הוא די מדויק. כאשר יש לנו סמפל, כשיש לנו סמפל דק וטנגנס דלתא דק, אז אנחנו מעדיפים לעבוד עם הסטאפ של הרזונטור. זה מאפשר לנו להגיע לדיוקים מאוד טובים. כמו נגיד מדידות, מה שהראל הסביר, של פריפרגים או קורים של ה-PCB. כן, שהם הרבה יותר דקים מזה. יש רגישות לזווית של הדגימה? כן, יש רגישות לזווית. רצוי שזה יהיה כמה שיותר מדויק, כי ברגע שהזווית שלך היא לא ישרה, אז יש לך בעצם מרחק יותר גדול שהקרן עוברת. אבל הסטאפ הוא לא עד כדי כך רגיש. זאת אומרת, אם אתה לא עושה משהו דרסטי, זה עדיין נמצא בדיוקים שזה מספיק טוב. כן, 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 אפשר, אבל... אבל עוד פעם, זה לא עד כדי כך, הסטאפ הספציפי הזה הוא לא מאוד רגיש, כאילו, לשינויים האלה. למרות שהוא יכול, נגיד, להיות סטייה לצורך העניין, תהיה לנו מדידה 2.055 או... מ-2.05? לא, בטנגנס דלתא, ב-DF. כן, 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 אז זה משהו, זה בעצם, זה השגיאה של הסטאפ, היא מגיעה ל... זה המינימום, הוא לא יודע לעשות יותר טוב מזה, אבל אם צריך, אנחנו בכל מקרה עושים מדידה של שני הסטאפים, גם עושים וידוי בעצם של עצמנו, וגם אם צריך סטאפ שהוא נותן טנגנס דלתא מאוד דק ובעובי קטן, הסטאפ הזה כמובן הרבה יותר מדויק. עכשיו נגיע לחומרים יותר, עם לוסים יותר גבוהים ואפסילונרים יותר גבוהים, אז הסטאפ הזה כמובן הוא מאוד נוח לשימוש. אז למי רואים ובלי הסוכריה, שהוא רצה, אוויר והולדר אוויר. אוקיי, אז נניח אני... אוקיי, אז בשם השוואה יותר קל לעשות קודם עם סמפל ואחרי זה לעשות... כאילו אוויר ואוויר עם חור. סליחה. אוקיי, אז בואו נעשה את זה ככה. אוקיי, אז בואו נעשה רקורד אוויר. אוקיי, ונעשה לצורך העניין סאמפל וסאמפל ככה. אולי הייתי צריך לעשות הפוך, אבל אוקיי. אוקיי. אוקיי, מעולה. בסדר. אז מה שאתם ראיתם זה סוג של וידוי של הסטאפ, ככה אנחנו משתמשים בחומרים שהם ידועים בספרות. לפני שאנחנו עוברים לחומרים שאנחנו בעצם לא יודעים. אז גם הייתה שאלה פה, מה אתה עושה כשאתה לא יודע מה החומר שלך? בגלל שאנחנו כן סומכים על הסטאפ, אז אפשר לעשות ניסויים עם חומרים אחרים, ודי לסמוך על זה. לצורך העניין יש לנו פה רדום של אחד היצרנים של רדארים, אוקיי? אנחנו יכולים למדוד את העובי של הרדום הזה, נכון? בדרך כלל אף אחד לא באמת יודע מה יש שם בפנים, או רק לפי מה שכתוב פה, לפי הגדרות יצרן, אבל אתה לא באמת יודע מה יש פה. אז אנחנו בעצם יכולים לעשות את אותו דבר, וישר תוך זמן הזה לראות בדיוק את הפרמטרים של הרדום, אוקיי? אז אם אני עכשיו אנסה עוד פעם, אני מכניס את העובי של הרדום המדוד שהוא לצורך העניין 2.165, אז אני מעדכן את זה. אוקיי. כמובן אנחנו יכולים, אני פשוט לא מציג את זה, אבל אנחנו יכולים כל מדידה לעשות לה סייב ל-CSV, ואז בעצם לעשות פלוטים על פלוטים ולעשות לזה אחרי זה פיבוט ולראות את כולם ביחד לאורך זמן. אוקיי, אז נעשה הקלטה, אולי ככה יותר נוח לעשות. אוקיי, נשים את זה פה. נעשה רקורד סמפל. אחרי
אחרי זה נעשה רקורד אוויר, זה לא משנה מה הסדר. אוקיי, אז בעצם קיבלנו פה את התוצאה של החומרים, הפרמטרים אלקטריים של הפלסטיק הזה, בתדרים של בין 60 ל-70, אותו דבר כמובן ב-80 גיגה. כמו שאתם רואים, ה-DK פה הוא 3.45, זה הגיוני, כי זה גלאס פורס, אוקיי? זה מחוזק עם גלאס. מה היה פה החומר? זה PBT עם GF, אוקיי? אז זה בעצם כן מסתדר עם ההיגיון, שבגלל הגלאס ה-DK הוא עלה. הטנגנס דלטה יצא פה סדר גודל של 9 מילי, אוקיי? והלוס, מה שאנחנו בעצם מודדים לוס לכיוון אחד, הוא סדר גודל של DB, אוקיי? DB.1. פה אתם רואים את הפאזה, ופה רואים את הלוס. עכשיו, מה שיפה, בגלל שזה של רכב, של רדאר של רכב out of car, כן, מחוץ לרכב, והמדידה פה היא ב-60 גיגה, אז בגלל זה אתם רואים שהלוס הוא לא אופטימלי לתדר הזה, כי הרדום הוא בעצם מתואם ל-77 גיגה, אוקיי? אם היינו עכשיו לוקחים את הסטאפ של 70, של 77 גיגה, אתם הייתם רואים שזה מתואם לתחום הרלוונטי, וכמובן הלוס היה הרבה יותר טוב. אוקיי? אז זה אחד. יש לנו פה עוד... בספק יש משמעות, אם אתה תעשה מדידות לחומרים שונים והספקים שונים, לא, זה אותו הספק, רק החומר הוא פסיבי לגמרי, כשאני שם. לא, אבל מתוך ניסיון, כשאתה מפעיל את המתקן המדידה, אתם עליתם על איזה שהם דיוקים או משהו, אם אתה מעלה את ההספק? לא, אנחנו עובדים בסטאפ עם הצ'יפ שלנו, שאנחנו יודעים בדיוק, אנחנו יודעים את האפיון של הצ'יפ שלנו בדיוק, ועובדים על המקסימום שידור כדי להגיע לתחום דינמי המקסימלי שניתן. אוקיי? כי זה... זה לא ישתנה, אלא אם כן זה יתחמר. כן, אבל גם זה לא בעיה, כי בגלל שאנחנו עושים מדידה יחסית, זה מה שיפה לעומת דברים אחרים, אנחנו עושים מדידה יחסית מהירה, ואז בעצם זה מאפשר לנו למינימום שגיאה. כי הזמן התחממות הוא לא יכול להיות אינפיניטסימלי, כאילו, עדיין, כאילו. כן, אנחנו עושים את זה תוך הזמן הזה. יש עוד חומרים, אם זה מעניין להריד, או שאתה רוצה... יש עוד חומר, זה לדוגמה פולי-פרופילן עם טלק של 10% לצורך מערך של אחד היצרנים. גם, מה שטוב בזה זה שיצרן מגיע אליכם ואומר, יש לי חומר פלסטי הזה, אני לא יודע מה הוא בשמגיע, אבל אני רוצה להשתמש בו לרדום. אז זה בעצם מאפשר לך תכנון אופטימלי של הרדום, של כל מוצר, אם זה בתחום הרכב, אם זה בתחום ההום, כמו שהרל הסביר, עם הנפילות. כל ה-60 ו-80 גיגה אפשר לתאם את זה בצורה די מושלמת. אנחנו כבר עשינו כמה תכנונים ומגיעים לביצועים פנטסטיים. אז בואו ניקח עוד חומר אחד, כמו שאמרתי, זה פוליפרופילן עם טלק של 10%, אז גם פה אני אכניס את זה פה. רגע, סליחה, משהו פה נתקע. מה לקלקל את הפולי פרופילן עם הטלק? אה, אוקיי. זהו, ככה. יופי. אוקיי, אז רדום נניח Y. עובי שלו, מה שמדדנו זה 3.55 מילימטר. מקליטים את הסאמפל. ומקליטים את ה-R. קלקולייט. לשם, רק שאתה תבינו את הדיוק של הסטאפ, אנחנו עשינו את המדידה הזאת לפני חצי שנה. לפחות חצי שנה, אם אתם לא יכולים לראות, אבל כתוב פה 2.53. התוצאה שקיבלנו זה 2.53, כן? זה עד כדי כך... חזרתי. הטנגנס דלטה, אנחנו לא כתבנו, סליחה. אין לנו אז אפשר להשוות, אבל כן.
אבל זה הלוס שאתה מקבל לתחום התדר, זה לוס ממוצע, אוקיי? אם אתה רוצה לראות לוס פר תדר, אז פה זה קצת קשה לראות, אבל אתה יכול להסתכל בתחום מסוים שאתה רואה שזה יותר מתואם נניח, כאן מאשר. אוקיי? ואתם רואים שהפאזה היא מאוד יפה, ולא ריפלית יותר מדי. אוקיי. עכשיו יש עוד משהו מעניין שבעצם אנחנו מבינים שאנחנו יודעים לעשות בסטאפ הזה, זה למדוד אבזורברים. זה משהו שהוא לא טריוויאלי בכלל, כי בדרך כלל אתה מקבל פרמטרים של אבזורברים, ואתה סומך שזה מה שיש. ופה לשם דוגמה, יש לנו אבזורבר של חברה לריד. זה חומר שסופג אנרגיה, כמו בחדרים של הניקויק, צ'מבר וכאלה. או שאתה רוצה, נגיד, יש לך קרינה פרזיטית שקורנת ואתה לא ברגולציה, אז לפעמים מדביקים את החומרים האלה כדי לספוג את האנרגיה, אבל אתה לא באמת יודע מה האפיון שלה. אז מה שהסתכלנו, שהחומרים, נגיד, בסגנון הזה של האבזורברים, הם לא באמת מאופיינים כמו שצריך באזורים של 60-80 ג'יגה. אז אמרנו, בוא ננסה למדוד. לצורך העניין, זה סמפל של חברה לריד, LS24, שפה יש לנו את הדאטה שיט שהוא מבוסס בעצם אקסטרפולציה שהיצרן בעצם עשה. קצת קשה לראות, אבל זה אקסטרפולציה לתדר של אזור ה-60 גיגה, אוקיי? זה נוסם קאמינג, אני חושב. לא, הסתכלתי. זה לרד, כן. שזה אקוזור. אבל ראיתי שזה בלרד, אוקיי, אבל יכול להיות שאני התבלבלתי. אוקיי. אוקיי, זה לפי מודל של דיבי, והם עושים איזושהי אקסטרפולציה שכדי להגיע, הם כנראה עושים את המדידה באזור ה-20 ג'יגה, 10 ג'יגה, ועושים לפי המודל של דיבי לאזור ה-60, כמה הם פה עשו? כן, עד 67 ג'יגה. אז אמרנו, אוקיי, רגע, אני עושה רגע אולי זום. אז הם בעצם, מה שהם אומרים, קצת קשה לראות, אני אעלה למעלה לפרמטרים, אז הם אומרים שה-Loss Tangents זה בעצם העמודה הזאת, וה-attenuation זה dB לסנטימטר, העמודה הזאת. אם אני מגיע עכשיו לאזור ה-60 גיגה, אוקיי, אז... כן, אז פה אנחנו מאפיינים את זה לפי ה-loss, לפי S2-1, לפי transmission, ולא לפי reflection. כן, מה שמעניין זה... לא, אבל... זה תלוי מה המטרה. אם אני עכשיו, המטרה שלי קרינה פרזיטית שאני רוצה לדכא אותה, אז אני רוצה שהיא תספוג את כל הלוס, את כל האנרגיה בעצם, היא תיקח על עצמה. אז אני רוצה לדעת כמה היא באמת יכולה. אז פה אנחנו רואים שזה, הם אומרים שהטנגנס דלטה של החומר הזה הוא 0.8, והלוס לסנטימטר הוא סדר גודל של 53 dB לסנטימטר. אוקיי? כאן הסמפל הזה זה 8 אינץ', שזה בערך 0.3 סנטימטר, אוקיי? אז הציפייה הייתה שאנחנו נקבל שליש מזה, כן, לסנטימטר, של סדר גודל של 16 dB, כן? אז אמרנו, אוקיי, בואו ננסה למדוד מה אנחנו מודדים. כמה אפסילון היה צריך לראות? בואו נראה. ריאל, הנה, סליחה, בואו נראה, הנה, זה העמודה הזאת. הנה, אוקיי. האפסילון היה אמור להיות 1, בדיוק, 1 נקודה, 1 נקודה, הנה, כן, 3-3. 1-3, ואתה נסתכל. בוא נסמן את זה כדי שזה יהיה ברור איזה שדות אנחנו מסתכלים. זה DK, זה DF, וזה אמור להיות הלוס. אוקיי, אז בוא ננסה לעשות את המדידה הזאת, נראה מה יוצא. כן, דיבי לסנטימטר. כאשר זה בערך שליש סנטימטר. אז אנחנו מצפים שיהיה נגיד 16 דיבי לסנטימטר. אוקיי, אז בואו נעשה, העובי של הסמפל הזה שאנחנו מדדנו הוא 3.18, שזה גם שליש אינץ'. שמינית אינץ', סליחה, 3.18 מילימטר. אוקיי, זה אבזורבר. טוב, נעשה את זה בצורה ידנית, כן, בדיוק. אז אוקיי. כן, רק תלחץ על זה כדי שאני אנסה לעשות את זה בצורה אופטימלית. אפשר?
זהו, ועכשיו אוויר. זה הסמפל. עכשיו נעשה air. קלקולט, בואי נראה מה יצא. אוקיי. אז מה שקיבלנו זה בעצם לוס של 9 dB ולא 16 dB שהיינו מצפים, שזאת אומרת יותר נמוך מהיצרן. וה-DK, שזה היה... 1.3. כן, היה אמור להיות 1.35, ואנחנו מקבלים בעצם אזור ה-1.5. אוקיי? שזה לא תואם את האקסטרפולציה שהיצרן עשה. וה-DF גם, נכון? ה-DF 0.4? כן, ה-DF הוא יצא פה, אתם רואים 4 במינוס 0.1, שזה בעצם 0.4, והיצרן מתחייב על 0.8. אוקיי? סתירה תאומה. אם אני צריך לסמוך, האם אני לוקח את המודל דיבאי הזה ומסתמך על האקסטרפולציה או על המדידה הזאת, אז כמובן המדידה הזאת היא הרבה יותר אמינה. וזה רק מוכיח, כן, שזה הדאטה שיט שקיבלנו מיצרן על האבזורברים. אז כמו שאתם רואים, אם אתה מתכנן את המערכת או שאתה רוצה לדכא איזה ספור או איזה אנרגיה שיוצאת מהכרטיס או מאיזושהי מערכת, אז אתה יכול להשתמש בכמה חומרים כאלה ולראות מה האופטימלי בשבילך בתדר הרלוונטי. אני חושב שיצרן פשוט ניחש. הוא עושה לא. הם מודדים מאוד מאוד ברודבנד. יכול להיות שהם מודדים, אתה יודע, עם רפלקשן, ועושים תחום כזה מאוד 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 רחב. אולי יש להם גם בעיה בייצור החומר כשהוא עבה וכשהוא דק. יכול להיות. מישהו יצא לו פעם לעבוד עם רואסל? כן? אוקיי. אז בואי ננסה לבדוד רואסל. מהצד השני של החומרים הבולים, יש לנו את הרואסל. אוקיי? זה ה-HF-51. כן. זה למנוע עד הכל. הוא שקוף אלקטרומגנטית ואיזולטור טרמי מאוד טוב. אוקיי. משתמשים בו בתעופה גם. למה אתה לפני כל מדידה לוקח עוד פעם מקליט אוויר? בדיוק, כדי להקטין את השגיאה. כן, אבל משהו משתנה? הטמפרטורה, הצ'יפים מתחממים, המערכת היא חיה, כן? היא נושמת. אז עכשיו אני הפסקתי שידור, נכון? אני עושה שידור, היה שידור, אז הצ'יפ מתחמם. עכשיו אני לא משדר, אז הוא מתקרר. אז אני רוצה, כדי לא להגיע למצב של אי-ודאות, והראיתי לכם לפני זה. שאם אני לוקח יותר מדי זמן, אז פתאום השגיאה עלתה שם וקיבלנו, במקום 2.05, קיבלנו 2.12, אני חושב. כן. עוד פעם, השגיאה לא מטורפת, אבל עדיין שגיאה. אז אפשר גם פה לעשות את אותו זה. רגע, אובי 6 נקודה, סליחה. בואו רק נכתוב את האובי 6.4. טוב, רעשה. נראה לי ככה כותבים, אני לא טועה. אוקיי. בואו ננסה. אתה עם C שם. כן. רגע. כותב בסדר. כן, נראה לי בסדר. אוקיי. יש? כן. אוקיי, בואו נראה. אתם רואים את הרובסט, דרך אגב, אתם רואים שאני עושה את זה עם היד, עד כמה הסטאפ הוא כאילו אמור להיות רובסטי, כן? אנחנו די סומכים אפילו על המדידה הזאת, כי כבר וידאנו את זה, זה לא... אוקיי, אייר. קצת קלקולי. הנה, קיבלנו 1.07, שזה בעצם מה שמצופה מרואסל, כן? די מדויק. וכמה הפסדים? 0.3 מילי, כן. יודעים שהדלטה הזה זה פחות או יותר מה שהיה סטאפ על עצמו. למשל, הרואסל זה קלאסי לעשות ברזונאוטור, עוד אין לנו זמן לעשות את זה. תודה רבה. תודה לכם. תודה. בכיף.